mode. נעשה ונצליח, אנחנו נמשיך בעזרת השם הפעם ונדבר על המושג דורמיטה וחזרת המוחין בראש השנה. השיעור לקוח מכתבי הרב לוריא זצ"ל בספרו אורי וישעי, העוסק בענייני ראש השנה ויום הכיפורים. זמן תשובה של חודש אלול, שהוא בבחינת ואמרת אשים עליי מלך, שבא על ידי תשובה בחירית ותשובה של ימים נוראים ועשרת ימי תשובה, זמן תשובה של סום תשים עליך מלך, שזה חיוב לעשות תשובה ולקבל עול מלכות שמיים. הרב כאן מזכיר לנו ומסכם לנו בכמה שורות תשובה. את הנושא העיקרי בחודש אלול, והוא הרצון באופן בחירי של המלאכה, המלאכה של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא בעצם תשובה, ואני מזכיר לכולנו שהכיוון, אם היינו אמורים לתת כיוון כזה לתשובה, זה תמיד ממעלה למטה, ולכן גם כשאני עושה תשובה בחודש אלול, פירושו שאני ממליך עליי באופן רצוני, באופן בחירי, את הקדוש ברוך הוא. והתשובה של ימים נוראים, התשובה של מראש השנה ועד יום הכיפורים ועד בכלל, זה סוג של תשובה אחרת, של סום תשים עליך מלך באופן ממשי, מוחשי, שזה חיוב לעשות תשובה ולקבל עול מלכות שמיים. זאת אומרת, יש בעצם אמירה בחודש אלול, רצון, התעוררות, תשוקה, ובחודש תשרי עשייה ממשית. מראש השנה, המלאכה. המלאכה, פירושו של דבר, הסכמה לנהל את חיינו הכלליים והפרטיים לפי קריטריונים שמיימיים. זה נקרא להמליך, זה לא סתם לקבוע שהוא מלך, להגיד בפה שהוא מלך, זה כמובן חלק מהמהלך, אבל המהלך הזה צריך להיות מלווה בכל מה שהוא כולל, בכל מה שהוא מכיל. אם אני מקבל אותו כמלך, אני מקבל בעצם את כל הערכים שלו.
ואני אמור לחיות לפי אותם ערכים, במחשבה, בדיבור ובמעשים. זה נקרא להמליך, זה לא סתם מילים. לכן בראש השנה, אני בעצם קובע לעצמי באופן לאומי, וזה יורד לפרטים, את העובדה שהקדוש ברוך הוא מתגלה בעולמנו, אנחנו עוזרים לו במרכאות לרדת, להתגלות, להופיע, כשהוא מביא איתו את הבשורה של האלוהות. וכן מבואר בשם רס"ג, שתקיעת השופר בראש השנה הוא כיום הכתרת המלך, מלכו של עולם. כשהיו מכתירים מלך כאן בעולם הזה, היו תוקעים בשופר. כשרוצים להכתיר את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, מלכו של עולם, כמובן שתוקעים בשופר. למה? בגלל שהשורש הוא שם, הוא לא במלך האנושי. המלך האנושי הוא בעצם תוצאה. זאת אומרת שאם אני תוקע בשופר בשביל מלך אנושי, מלך בשר ודם, זה בא בגלל שאני אמור לתקוע בשופר בשביל המלך העליון. ולא להפך. מה שיש למעלה משתקף למטה. כלומר, כל דבר שורשו ביסודו בעולמות העליונים. גם תשובה. אם הקדוש ברוך הוא מבקש ממני להיות במהלך של תשובה, זאת אומרת שהוא בעצמו, לפני שאני פועל תשובה, הוא, התברך שמו, גם כן פועל תשובה. וצריך ללמוד מהי תשובתו. ולכן, בתפילת ראש השנה לא מצינו אלא המלכת הקדוש ברוך הוא על ישראל ועל כן ועל כל העולם. הרב כאן רוצה כמובן להזכיר לנו שבראש השנה אנחנו לא עסוקים בדבר אחר מאשר המלכתו התברך. בגלל שזה היום הראשון בשנה, בגלל שזה הגרעין של כל השנה כולה, בגלל שבגרעין כל השנה כלולה, בגלל שאנחנו עסוקים ביסוד הפנימי היסודי הגרעיני, לכן באופן אוטומטי, אם אני ממליך באותה נקודה, כמובן שהמלכות הזאת תתגלה בכל הגוף של השנה כולה. הגוף זה השנה, הראש זה ראש השנה. אז מה שיש בראש יופיע בגוף. לא יופיע בגוף דבר שלא היה בראש. לכן עלינו להשקיע בראש. הראש הזה הוא סך הכל 48 שעות. ואם אני משקיע בתוך 48 השעות הללו, השקעתי בעצם בכל השנה כולה. לא זו בלבד, אלא אם אני משקיע בשבת שקודמת ושכוללת את ראש השנה, שהיא 24 שעות בעולמנו, אז אני משקיע גם בגרעין וגם בכל השנה כולה. לכן השבת שלפני ראש השנה כוללת את כל השנה כולה. כלומר, השבת שלנו ניצבים. ולכן צריך מאוד מאוד להקפיד ולהיזהר ולהישמר בהתנהגות שלנו השבת הזאת. ביחס שלנו למציאות השבת הזאת. ביחס שלנו לקרובים שלנו השבת הזאת. ביחס שלנו לעצמנו. ברצון שלנו השבת למה שהשנה הבאה, כן, תגלה. אנחנו בשבת הזאת צריכים לפעול במים נוקבים, בהתעוררות נוקבית, כמו אישה שמשתוקקת לבעלה. השבת הזאת צריכה להיות בגוון כזה, וכמובן ראש השנה שאחריה, וכל השנה כולה. ונקרא המלך הקדוש, מה זה המלך הקדוש?
לצערנו, במשך 2000 שנה, התעסקנו רק בקודש, ולא במלכות. זאת אומרת שהגלות זה גילוי של קודש, עם קדוש, אבל עם מופשט, שאין לו אחיזה במציאות. כלומר, מלכות זה לא סתם מילים באוויר. כשאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא שהוא המלך, אנחנו מתכוונים שהוא ימנה בעולם הזה הגשמי מלך, מלך המשיח, מלך ישראל, למטה. זה לא איזה המלכה מלאכותית, ארטילאית, מנותקת, תלושה מהמציאות שלנו. הרי מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא? איך הקדוש ברוך הוא ימלוך עלינו? דרך מלך שהוא מטעמו של המלך. הרי מה זה מלך ישראל? זה פשוט השתקפות של המלך העליון בעולם הזה. אז יש כאן בעצם דבר שאנשים לא מבינים. אנשים רוצים את הקדוש ברוך הוא למלך, אבל הם רוצים שזה יהיה כאילו ישירות בלי מלך. אין דבר כזה. אם לא, לא היינו צריכים את מלך המשיח. מה זה מלך המשיח? זה התגלמות של המלך העליון בעולמנו. לכן... מלך העליון זה הרצון שלו. המלך העליון זה כל הערכים. אבל הערכים האלה משתקפים במלך התחתון. זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו לא יכולים ישירות להיות, כן, ביחס ישיר עם המלך העליון, בלי שיהיה מלך כאן, בעולם הזה, שייצג אותו. זה כאילו שהקדוש ברוך הוא נלחם בלי שאנחנו נלחם. אין כבר מציאות כזאת. אנחנו נלחמים ומלחמתנו היא מלחמתו. אנחנו חוזרים לארץ וחזרתנו היא חזרתו שלו. כל דבר שקורה בעולם הזה קורה דרך הפריזמה ישראל. אתם אף פעם לא תראו את הקדוש ברוך הוא, אין מה לראות. אין לו גוף גוף ואין לו דמות הגוף. אז מה תראו? תופעות שלו דרך עם ישראל. הופעות שלו דרך עם ישראל. פעולות אלוהיות דרך פעולות אנושיות ישראל. אבל נגיע לבחינה שבה יהיה... בוקר טוב ישראל. שלא יהיה? כששמואל, כשהאב בא ב... אז הנה, עכשיו נדבר על זה. זאת אומרת שבמילים פשוטות, אנחנו חייבים להביא שברגע שיש קדושה, שיש תורה, קודש זה תורה, בלי שתהיה מלכות, יש בעיה גדולה. הרבה שנים ביקשנו קדושה ולא ביקשנו מלכות. אתם זוכרים את המדרש המפורסם, בניי, צדיקי הדורות, לא יפה עשיתם, שביקשתם תורתי ולא ביקשתם מלכותי. זאת אומרת שיש אנשים שהם רוצים רק תורה, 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 ולא יודעים מה זה מלכות בכלל. ובראש השנה אומרים, כי זה כתוב במחזורים. אתה המלך, המלך הקדוש, אבל תשים לב מה שאתה אומר. גם ירושלים אותו דבר. אתם רוצים שזאת תהיה עיר של דתיות. אבל אם זה לא עיר של מלכות, אז מה עשינו? אז בלך דודי. רבי שלמה אלקבץ עליו השלום כותב לנו, מלכות, עיר, כן, מקדש מלך, עיר מלוכה. צריך את שניהם. לכן, נקרא המלך הקדוש והמלך המשפט. כלומר, יש מלכות של קדושה ויש מלכות של משפט. אבל כל זה בעצם קומה שלמה. המלכות היא במלכות. והקודש הוא בעולמות העליונים. זה ירלפי, משפט, תורה, קודש. אז אנחנו רוצים להבין בעזרת השם מה קורה בראש השנה ואיך זה קורה דרך הכלי המיוחד לראש השנה, הוא השופר. ונבאר בעזרת השם לפי יסוד זה מקצת כוונות השופר והתקיעות ואמירת מלכויות, זיכרונות ושופרות. זה בעצם הסדר המרכזי של כל היום הזה, גם אם הוא
48 שעות בערך, הוא יום אחד. אין שני ימים של ראש השנה, זה יום אחד. הוא נקרא יומא אריכתא. יום אחד ארוך, יום שהתארך ל-48 שעות, אבל זה יום אחד. ושאר הכוונות, דרושי ראש השנה, כן, של האריזה, זכותו תגן עלינו אמן, דרוש ג' מבאר עניין תקיעת שופר בכללות. אז אנחנו יודעים שמצוות היום בשופר, כן, כך אומרת הגמרא בראש השנה, כתבר, לפי מה שהקדים כי בראש השנה יצאו זון אחור באחור. או הנסירה. זה לא הנסירה. בינתיים זו לידה. זה מה? לידה. כן? בריאה. יש לנו בעצם, הרב מגלה לנו, שהמצב העולמי בראש השנה הוא מצב הכרחי, כפייתי. פירושו של דבר שאין לנו בחירה ממשית בראש השנה, בגלל שהקדוש ברוך הוא מוציא את הזכר תפארת ואת הנקבה מלכות, שהם זכר ונקבה, זול, תרשת תמות, אחור באחור. זה שהם אחור באחור. אחור באחור, זאת אומרת מצב שמשהו דבוק לי, ואין לי אפשרות לעשות שום דבר עם זה. אני לא בוחר בזה. בחירה זה תמיד פנים בפנים. זה ביחס למה? ליצירה של העולם? של העולם שלנו, עם היחס האלוהי ביחס לעולם. מה זה זול? מה זה זכר ונקבה? הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל. אז כאילו המצב הראשוני הוא מצב שהוא כפייתי. יצאו זון אחור באחור. אני, לזה אנחנו מסבירים. לאט לאט. זה התחלה. התחלה, היום הרת עולם, בבריאת העולם, הדברים יוצאים בלי בחירה. אין מי שיבחר, נכון? זה מצב נתון. אז הדברים יורדים בצורה של מצב נתון, ואם זה מצב נתון שאני לא יכול לעשות שום דבר, כי אין מי שיעשה שום דבר, אין אפשרות אחרת, אלא אם כן האדם מתחיל לפעול. זה כבר שלב ב', אבל אנחנו עכשיו בשלב א'. השלב א' נותן נתון בסיסי, כן, אמיתה, אקסיומה, שכל המציאות היא בעצם כפייתית. זה שלב ב', אז מתי זה יוצא? בראש השנה. עכשיו, זה לא רק בראש השנה של בריאתו של אדם הראשון, זה כל ראש שנה. כל פעם שאנחנו מתחילים שנה חדשה, בראש של אותה שנה מופיע אותו מהלך. מנגנון. אותו מנגנון מגיע לעולם. כלומר, אנחנו מתחילים במצב של אחור באחור. אתם זוכרים שכל דבר בחיינו, תמיד אנחנו מתחילים באחור באחור, ואחרי זה אנחנו אמורים להפוך אותו לבחירי, למצב של פנים בפנים. אני רק מזכיר לכם למשל את הסגולה ואת הבחירה. נכון? הסגולה שלנו לא בחרנו בה. קדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים והטביע בנו סגולה מיוחדת. זה נתון. זה כפייתי. שלב ב', הבחירה שלי לחיות לפי אותה סגולה. זה כבר בחירי. או להשאיר את הסגולה הזאת סגורה, בתוכי. היא בתוכי, אין לי אפשרות אחרת, אבל אני חי אותה או לא? אותו דבר כאן. השלב הראשוני זה שלב הכרחי, מצב נתון, כפייתי. בוא נראה מה אתה עושה עם זה. לכן, כי בתחילת הצילותם, אותו דבר כפי שהיה בתחילת האצילות, כך מופיע בראש השנה מצב של הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל. גב אל גב. כן, אל תבינו את זה כברוגז, אלא כמצב הכרחי. אין לנו אפשרות אחרת. הוא הבורא, אנחנו הנבראים. נקודה. וצריכים, עכשיו זה לא מצב טוב שצריך להישאר תחת. צריכים להחזירם פנים בפנים.
למה? כי אם זה מצב אחור באחור, אז כל החיים שלך אתה תחיה באיזה מין מצב של הכרחי. אתה לא רוצה שום דבר בחיים שלך. אתה כן כפו עליך את כל חייך. זה לא מצב בריא לחיות בו. אתה צריך לרצות את מה שיש לך, גם אם זה כבר בפנים. לחיות את זה. אם כבר, אז תחיה את זה בצורה שאתה בוחר בזה. ולא כל היום בכפייה. לכן אומר הרב, צריכים להחזירם, לשנות את המצב הזה, פנים בפנים. עכשיו, איך הופכים מאחור באחור, ממצב כפייתי, למצב של פנים בפנים, למצב בחירי? על ידי נסירה. עכשיו זה הנסירה. עכשיו, מה מנסרים? איזה מצב? אחור באחור. כי אחור באחור זה דבק. זה מצב הכרחי, זה מצב נתון, ואתה צריך בעצם לנסר את המצב הזה. אז מה זה לנסר? מה מנסרים? אני מנסר. מה? ומורדה? לאט לאט, אנחנו נלמד את זה בעזרת השם. מי מנסר בכלל? משל נסרה? לא, לא, נסירה ממש, לחתוך. אפשר לומר שיש בזה הסרה, כן? אבל יש כאן בעצם תשוקה לחיות את המצב ההכרחי בבחירה. שבא על ידי דורמיתה של הזעירנפין. עכשיו, איך עושים את המצב הזה? אני אצייר לכם עכשיו, כמובן שזה סכמטי, את זעירנפין. זה הפנים שלו, הן מסתכלות, כן? לכיוון הזה. ואת המלכות, שהיא מסתכלת לצו הזה. הנה, הם אחור באחור. אני צריכה להיות יותר נמוכה קצת? כן, לא חשוב. זה רק סכמטי, אמרתי. זה המצב ההתחלתי. עכשיו, על מי צריך להפיל תרדמה? על הזכר, לא על הנקבה. למה? כן, זהו, זה מה שאנחנו רוצים ללמוד. רק על זה אירנפין. רק הזכר נרדם, הנקבה לא נרדמת. שבא על ידי דורמיתה, כן? דורמיתה זה שינה. של או על הזעירנפין, כמו שכתוב, ויפל השם אלוהים תרדמה על האדם. הוא צריך לקרוא לו דורמיתה. מי צריך לקרוא למי? זה הוא שיושב. מי? מי זה הוא? הזכר. זה מה שהוא אמר. אבל דורמיתה זה הנקבה? לא. דורמיתה זה שינה. מה פתאום? דורמיתה זה דורמיר. אם היית מדברת צרפתית, הייתי אומר לך תשובה דורמית. היית יודעת שדורמיתא זה דורמיר, נכון? זה לא שם של מישהו. לא, לא, לא. בגלל זה אנחנו לומדים. אתם רואים כמה דברים יכולים להיות משובשים גם אם למדנו שנים. דורמיתא זה התיאור, השינה של מי? של הזכר. רק הזכר נרדם. כל הזמן, כל החיים זה הזכר שנרדם. עד היום אנחנו אבל אחר כך כן. עד היום אנחנו ישנים, נכון? בן אדם, מה לך נרדם? קום. זה נקרא תרדמה על האדם. ואז, עכשיו, מה זה תרדמה? תעזבו את הטקסט. מה זה תרדמה? מה קורה בזמן שאנחנו ישנים? המוחין יוצאים. בוודאי, עוזבים את האדם. נכון? כשאתם הולכים לישון, מה אתם אומרים? בידך אפקיד את הרוח שיש בי. זאת אומרת, אני נותן לך. אז מה קורה בזמן השינה? המוחין עולים. כלומר, אדם שלא מצליח לישון, למה הוא לא ישן? כי המוח שלו לא... כי המוחין שלו לא נותנים לו לעזוב, לצאת. זהו. ולכן הוא כל הזמן עם המוחין, ואז הוא לא ישן. באידאל, לא צריך לישון. הקדוש ברוך הוא לא ינום ולא ישן. למה? הוא כל הזמן במוחין דגדלות. כמה שיש לך יותר מוחין, פחות אתה ישן. מי זה זה היה? זה הקדוש ברוך הוא? פעם, לאט לאט. לאט לאט אנחנו מתקדמים. אני יודע שיש הרבה שאלות. נכון. זאת אומרת שזה סילוק של המוחין, סילוק של החלק העליון. אז מה נשאר בעצם כשמסתלקים המוחין? גוף. רק המידות, רק הספירות התחתונות. מה זה המוחין? כתר,
חוכמה ובינה, זה נקרא מוחין. כלומר, כשאני הולך לישון, לפחות שלושת החלקים הללו עוזבים אותי. אם לא, אין אפשרות לישון. בסדר? אדם שלא נרדם זה אדם שלא נותן למוחין שלו להסתלק. והם חייבים להיות חייבים להיות בשלושה? כן, בדרך כלל מוחין זה שלושה. אין רק חלק שילחו. לא, חוכמה, בינה ודעת. ואז, עכשיו ברגע שעזבו אותו המוחין, מה קורה לו? נרדם, מיד. אתה רוצה להרדים מישהו, אתה פשוט מסלק ממנו את המוחין. אפשר לעשות את זה. מבחינה, לא עכשיו, לא ניכנס לכל הפרטים. דרך אגב, אתם רוצים שנעשה איזה טסט? אז תכתבו כולכם במקום קטן בשיעור שלכם, איפה שאתם רוצים, מה כואב לכם עכשיו? איפה אתם סובלים? באיזה מקום בנפש או בגוף אתם סובלים? תכתבו את זה, כל אחד. אבל בלי לשקר, בסוף השיעור, תגידו לי אם זה אותו כאב, אותה תחושה, או שזה עבר. כלומר, הכאב שלכם של עכשיו, שאתם כותבים אותו, תדמיינו אותו באיזה גודל. הוא. תנסו להמחיש אותו באיזה גודל. מאחד עד עשר, כאילו. מאחד עד עשר. ובאופן אמיתי, תגידו לנו בסוף השיעור, בלי לדעת מה זה היה, לא צריך. אם זה יותר קטן ממה שהיה עכשיו. בסדר? תכתבו את זה. כלומר, השיעור יהפוך להיות בעצם תרפיה. נראה אם זה עובד. ואז... יש להם הרבה מה לצאת. ואז, המוחין דזה שבאים מלובשים... עכשיו, איך המוחין... זה אנחנו נתקדם לאט לאט, לא אכפת לי אם לא נסיים. המוחין כשהם יורדים, מאיפה הם יורדים? הם מלובשים בנהי דאימה. הרי אמרתי לכם שהמוחין זה חוכמה, בינה ודעת, בסדר? זה נקרא מוחין. כשהמוחין האלה יורדים, היו בו, נכון? בזעיר אנפין. הם היו מלובשים בחלק התחתון של בינה, זאת אומרת, בנצח, הוד, יסוד שלה. זה הלבוש כדי להוריד. המוחין לא יכולים לרדת ישירות. הם יורדים בלבוש, כל מה שיורד מעולם עליון לעולם תחתון מתלבש. במה הוא מתלבש? בחלק התחתון של העולם העליון. אז איפה מלכות? למה איפה זה מלכות של מה? הוא המלכות. עיניי, מלכות זה רק גילוי, לא מדברים עכשיו על מלכות. עיניי יורדים, זה הלבוש. זאת אומרת שזה הלבושים של מה? של המוחים. אם זה היה חס ושלום נכנס בלי לבוש לתוך זעיר אנפין, זה היה הורס. אסור להביא דברים מלמעלה בלי לבושים. מי שמוריד אורות מלמעלה ואין לו לבוש, אין לו כלי לזה, זה משרף. לכן כל דבר שיורד, יורד בלבושים. אז הלבושים הם מנהי דאימה. אז עכשיו כשהמוחין עוזבים אותו, נצח עוד יסוד. אז גם כן מקום. חוזרים, יוצאים ממנו, ומוח הבינה ויתרא דגבורה מתפשטים במלכות. עכשיו, מה קורה כשהם יוצאים ממנו? הם לא חוזרים למעלה לאימא, הם הולכים לאן? אצל המלכות, אצל בת זוגו. אתם איתי או לא? אני לא מרגיש שאתם איתי, אתם לא איתי. אתם סתם אומרים לי כן עם הראש, אני יודע בדיוק איפה אתם. שהיא מקבלת תוספת של איזושהי יכולת ראייה. יפה, יפה. זאת אומרת שברגע שהוא נרדם, זה לא חוזר למעלה, זה הולך אצלה. המוחים שהיו בו עוברים אצלה. כלומר, מה קורה לה עכשיו? היא עוד יותר בערנות. היא קיבלה את מה שהיה אצלו. בסדר? אז זה מתפשט בה. אוקיי. בחלק הנוקבי. ואז הוא זמן של דינים קשים. למה זה זמן של דינים קשים? בגלל שיש עכשיו ריבוי של נקבה שקיבלה מוחין מאיפה? מבינה, לא מזעיר אנפין, זה לא שלו. מבינה, ישירות אליה.
זאת אומרת שהאישה למטה, המלכות למטה, מקבלת ישירות מעולם הבא, בלי לעבור דרך הבעל, וכאן אנחנו בעצם תוך כדי לומדים מה הפונקציה של הבעל, למתק את מה שהוא מקבל מהעולמות העליונים לפני שזה מגיע לאישה. אני מסכם. הוא מסננת בשבילה. יפה. אם האישה מקבלת ישירות מעולם הבא, זה דינים בבית. אם היא מקבלת דרך הבעל, אז הדינים האלה ממותקים על ידו, מתבשלים אצלו, והוא נותן לה בצורה ממותקת. בשלב זה הוא רדום, המוחים יצאו ממנו וניתנים ישירות אליה. אז עכשיו מה קורה? היא אומנם בערנות, אבל איזו מידה שולטת בעולם? חסד. מידת הדין. כי אין מי שיסנן. מי אמר חסד? לא, חושבת שהיא קיבלה מבעלה. לא, היא לא קיבלה. אמרתי, זה יוצא ממנו עכשיו, זה לא שייך לו. נכון? זה לא שייך לו. המוחים לא שייכים לו. הם של בינה, הם מלמעלה. אם הם לא עוברים דרכו והם יוצאים עכשיו, הם עוברים כאילו מבינה ישר אליה. אז איזה מידה שולטת בעולם? הדין. אוקיי. זה לא סתם דין, זה דינים קשים חס ושלום. הנה, כיוון שהמלכות היא דינים, בטבע שלה היא דינים, ובינה שורש הדינים, זאת אומרת, יש לנו פה בעצם ריבוי של דינים. זה שורש הדינים, בינה, בינה, ומלכות זה בינים, דינים. דיני דינים. בסדר? וכן, באים אליה שלא על ידי זעירנפין שימתק אותה. כלומר, אין פילטר, אין זעירנפין שימתק את הדינים. אז זה לא טוב. שימתק את המוחים, שימתק את האורות הגדולים. ועל ידי השופר, עכשיו כל זה מה קורה? עכשיו הוא בתרדמה, נכון? מה אנחנו רוצים עכשיו? להעיר אותו. מי מעיר אותו? השופר. ועל ידי השופר מאירים את זעיר אנפין מתרדמתו. בזה שמוציאים את המוחים ממלכות, לוקחים בחזרה עכשיו מהמלכות, וממשיכים אותם לזעיר אנפין, מחזירים לו בעצם, כי הוא מתעורר, זאת אומרת שהמוחים חוזרים אליו, ואז הוא ממתק את הגבורות של המלכות. מה אנחנו אומרים במחזורים שלנו של ראש השנה? מלכה לאדם. קום מכיסא דין ושב על כיסא רחמים. אלה? בסדר או לא? זאת אומרת שבעצם מה קורה כשאנחנו תוקעים בשופר? הקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. עכשיו אתם מבינים מה זה אומר? זה אומר שפשוט הדינים לא נשארים אצל המלכות ישירות מהעולם הבא מבינה. אלא זה עובר דרך זעיר אנפין, ודרך זעיר אנפין פירושו של דבר דרך המיתוק. זה החסדים עכשיו. זה אומר שבעצם כשאנחנו תוקעים שופר בראשנה זה פחות בשבילנו, אלא כדי להעיר למעלה. זה מהלך עליון שאחר כך התגובות שלנו אנחנו נרגיש אותן כאן. אבל אנחנו בעצם מלווים מהלך קוסמי. אבל עצם זה שכשאומרים וכשיש את ההסברים הפשוטים יותר, כשאומרים שתוקעים בשופר כדי להחזיר בתשובה את ישראל, כן. זה פחות נכון. נכון, זה צריך להבין מה זה אומר. זה אומר פשוט זה לעורר כאילו את הצד הזכר שבפנים. בדיוק, התשובה של ישראל זה התוצאה, כי בעצם כן. כשאנחנו עושים את זה להעיר למעלה על מנת שיחזור אלינו. נכון. מה כתוב בפשט, בגמרא? מה קורה כשאנחנו תוקעים בשופר? עולה הזיכרון שלנו לטובה לפניו. זה העניין. כלומר, מה קורה? הזכר, הזיכרון, הזכר. זיכרון זה זכר, חוזר. כיוון שבאים על ידו, לכן כל מה שאנחנו מקבלים בעולם הזה צריך לבוא בצורה כזאת, בצורה שזה יעבור דרך פן זכרי, כדי למתק את זה לפני שזה מגיע לנקבה. וכן על ידי המשכת החסדים. אפשר להסבר של המשפט הזה? מה? אפשר להסבר של המשפט האחרון. אוקיי. כל מה שמגיע לעולם שלנו ויורד ישירות למלכות, זה בעצם מנתק את המלכות מזעיר אנפין. לכן יש דינים בעולם. למשל,
חז ושלום, בעולם הכי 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 חיצוני שלנו, אם אישה לא רוצה יותר לקבל מבעלה, היא אומרת, אני מסתדרת לבד. זאת אומרת, אני כאילו מקבלת מלמעלה ישירות. אני לא צריכה אותו. אז זה יותר דינים חז ושלום. בסדר? אם זה עובר דרכו, גם אם היא מקבלת, אבל היא משתפת אותו, זה עובר דרכו אפילו במחשבה, זה ימתק את מה שהיא תקבל. האם המצב הזה מגיע בדרך כלל לפני או לצורך הגדלה? כן. לצורך גדילה? כן, בוודאי. אנחנו עכשיו בתחילת תהליך. נכון. זאת אומרת, כל זה כדי שהם יהיו פנים בפנים. כי בינתיים הם אחור באחור. כל המצב הזה הם עדיין אחור באחור. כן, אבל זה הכרחי כל פעם. זה הכרחי כל פעם. בכל שלב, בכל מדרגה. גם בשיעור שעכשיו התחלתי. התחלנו את השיעור במצב של אחור באחור. ולאט לאט אנחנו עוברים ובעזרת השם מסיימים אותו בזיווג. כלומר, בנסירה, במעבר של פנים, בהגדלה ובייחוד. אפשר לקבל עכשיו הסבר עם מלכות, כאילו עם עם ישראל, כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא. בוא נלך לאיבוד. כן, אז לאט לאט, בגלל זה אמרתי, אני מבין את השאלה שלך. כל עוד וכנסת ישראל לא נמצאת פנים בפנים, והיא חושבת שהיא יכולה לקבל ישירות מהעולמות העליונים, בלי לעבור דרך תפארת, שהוא נקרא קודשא בריך הוא. קדוש ברוך הוא בקבלה זה לא אין סוף ברוך הוא, זה תפארת. אם אנחנו מקבלים, המלכות מקבלת ישירות מבינה, כן? זה קצר. זה פלוס למינוס. פה זה הנגד. אם אין נגד, יש קצר חשמלי. צחל. זה אומר, זה הפלוס, זה המינוס, זה נורה. מה זה תפארת על זה? בתורה? תפארת זה קודשא בריך הוא. זה הקדוש ברוך הוא נקרא תפארת. מלכות נקראת כנסת ישראל. אם כנסת ישראל מקבלת מעולם הבא, בלי לעבור דרך התפארת, הזכר, קודשא בריך הוא, שאנחנו כל הזמן אומרים לשם ייחוד, קודשא בריך הוא ושכינתה, אז אין, חז ושלום, העולם הבא מגיע לעולם הזה בקיצור דרך, וזה עושה אש. זה שורף את הכל. אז מה זה קודשא בריך הוא? תפארת. לא. מה זה אומר? מה זה אומר? כי זה גם... לא, אני הבנתי לא. שאין סוף. למעלה זה אין סוף ברוך הוא, זה משהו אחר. קודשא בריך הוא זו מדרגה. לא, אבל... של גילוי קודש. אז מה ההבדל בין הגילוי הזה של קודשא בריך הוא פה ובינה? בינה זה, זה דינים. מפה, כאילו מה זה בינה בשביל... זה דינים, זה שורש הדינים פה. שורש מידת הדין. הדינים מתעוררים משם. והוא פילטר שממתק את הדין הזה כדי להעביר לפה. למה? כי אי אפשר לחיות בגובה כזה בלי מיתוק. אם היינו מקבלים אור של העולם הבא ישירות לעולם שלנו, היינו נשרפים, זה אידיאלים יותר מדי גדולים. מה עושה הקדוש ברוך הוא באמצע? הוא כאילו ממתק לנו את העולם הבא, מתרגם לנו את זה ללשון של בני אדם. לכן תורה שיוצאת מפה מדברת בלשון בני אדם כדי למתק לנו את הכוחות האלה. אתם מבינים את זה? הקדוש ברוך הוא דואג לנו, הקומה שנקראת קודשא בריך הוא דואגת לנו שלא נקבל ישירות מהעולמות העליונים, כי זה מסוכן. כן, אבל למה היא לא דואגת שלא יהיו קיצורי דרך? זה עבודה, זה העבודה שלנו. עכשיו בוא נראה. ואחר זה... זה מסבך אותנו. נכון. הקדוש ברוך הוא, כן, יש בריאה שבמידת הדין, נכון, הבריאה האידיאלית זה מידת הדין, אבל העולם לא יכול להתקיים. נכון? זה נברא ככה, אבל זה לא יכול להתקיים ככה. תשימו לב, יש דיוק. להיברא זה חייב להיות במידת הדין. אבל להתקיים זה לא יכול להיות בלי שיתוף. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? שיתף מידת הרחמים לדין. פשוט ממש לדע. ממש, אוקיי. ואחר זה מבאר בפרטות סדר התקיעות בפרטות. כלומר, ברגע שהבנו את המהלך הכללי הזה, מישהו יכול לחזור עליו? הדינים עוברים דרך הזכר אל הנקמה. לא, זה לא ההתחלה. את התחלת ישר בהרדמת הזכר. קרה משהו לפני. קלות או לא? אור לאחור. שלב א', אוסנת, דארת את כולם. בבקשה, שלב א', אוסנת, לא ישירות הרדמה של הגבר. שלב א'? כן.
כן. מאיפה? שהעולם נברא במידת הדין? נכון, באחור. מה שאמר לנו פה? אחור באחור. מה, מי מתחיל אחור באחור? אני לא מבין כלום. את מדברת עכשיו עם מישהו שלא יודע כלום, בחיים שלו לא למד כלום. אוקיי. במסגרת החיבור בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשעם ישראל במצב של כנסת ישראל בעתידו, אז המצב ההתחלתי הוא מצב של אין בחירה. כמו שיש אמא ותינוק. התינוק לא יכול לבחור, הוא צמוד אליה. לאט לאט, לאט לאט הוא מקבל גם קצת יותר עצמאות וגם קצת יותר גדל, ויכול לאפשר לעצמו להסתובב ולראות את עצמו בנפרד ממנה. בינתיים היא מזינה אותו. אבל בנסירה עצמה, בכדי שהם ייפרדו לגמרי, חייבים להנמיך קצת את זה שמעביר את האור. בכדי שהמלכות או התוצר יוכל לעמוד לבד. צריך לבטל את מה שעמד באמצע. אז איך קוראים לזה? זה הדורמיתה. יפה. אוקיי. עכשיו, מה קורה בזמן הדורמיתה? היא ערה. המוחים שלו בעצם לא הולכים אליה. רבוי דיני. עוברים אליה ישירות. מה קורה כשזה קורה? לפני שהיא גדלה, היא נמסרת ממנו, היא מתנתקת ממנו. לפני שהיא מקבלת? לא. את הדין? ברגע שהוא נרדם, ברגע שהוא נרדם והיא מקבלת את המוחין ישירות, זה הנסירה. זה מה שגורם לה להינסר ממנו, להיפרד ממנו. בסדר? קפצנו על השלב הקטן הזה. בגלל זה רציתי שנחזור, אבל זה, הסברת את זה במילים טובות. כמו כן, מבאר בדרוש מהות השופר עצמו ומהות התוקע. כלומר, עכשיו אני רוצה להבין מה קורה. יש כאן שופר, יש כאן כלי, ויש כאן מי שתוקע בשופר, שכולו מורה על בחינת המוחים. כלומר, מה יש בשופר? מה זה השופר הזה? מה הוא מעביר השופר? מוחים. זה צינור, זה כלי להעברת מוחים. זהו. כלומר, מה שאתם שומעים, הקולות, הנשיפה של הנושף בתוך השופר, זה בעצם ביטוי גשמי להעברת הזרמת מוחים. כל פעם שאתם שומעים שופר, זה העברת מוחים ממקום למקום. עכשיו, מאיפה הם עוברים, הדינים, המוחים האלה? ממעלה למטה, נכון? כלומר, מי זה המוחין, אמרנו? חוכמה, בינה ודעת. אז אנחנו בגדול לוקחים מהבינה. בסדר? כי הדעת זה תוצאה, והחוכמה זה שורש. מי עושה את העבודה באמת? הבינה. לכן, על בחינת המוחין שממשיכים מאימא אילה לזה ירנפי. כלומר, מה קורה בתקיעת שופר? הרי אמרנו שהזעיר אנפין מתעורר. Mm-hmm. איך הוא מתעורר? לוקח חזרה את המוחין. איך המוחין מגיעים? על ידי תקיעת שופר. אז תקיעת שופר מביאה מוחין מאימא ישירות עכשיו אל הזכה, כמו שהיה בהתחלה. אבל משהו קרה באמצע. זה כבר עבר אליה. עכשיו זה חוזר אליו. זה לא מתמלך. חוזר אליו כשהוא מנותק ממנו. עכשיו היא התנתקה ממנו. זה חוזר אליו באותו כמות, אותו גודל, אותו צורה. עוד מעט נראה את זה, גם זה נראה. עכשיו, לפי זה, אם הייתי צריך לצייר עכשיו את השופר, בעצם השופר אמור להיות ככה. הפוך, נכון. ובאמת המקובלים תוקים בשופר ככה. לא תוקים ככה, אלא תוקים ככה. אבל בגלל שאנשים בבית כנסת יגידו עוד פעם איזה קוקו, אז עושים כאילו לא קרה כלום. אז תוקים רגיל כמו כולם, אבל הם מכוונים שזה ממעלה למטה. כלומר, זה בא משורש לא ידוע, אין סופי, בסוד נקודה, וזה יורד לזעיר אנפין, כדי להעיר אותו. בסדר? רק שתבינו טוב את המהלכים. ויש לבאר על ידי דרך העבודה, כן, על דרך העבודה. עכשיו אנחנו רוצים, הרב יש לו הרגל בקודש, זצ"ל, שהוא לא משאיר את הדברים בספירות, פה הוא עובר לחסידות. עד עכשיו היינו בקבלה. קבלה זה נתונים, סכמטיים, עכשיו הוא עובר לחסידות. הוא יסביר לנו דרך העבודה, מה זה דרך העבודה? איך אני כבן אדם עובד את השם בעולם הזה? מה זה אומר לי כל מה שעכשיו אמרנו? אז אומר, על דרך העבודה, ביור דינים קשים שיש בשעת ביאת הדינים למלכות,
שלא על ידי זעיר אנפין, ועניין המתקתם כשבאים על ידו. פה יש טעות, זה לא ביית הדינים, אלא ביית המוחים. אלה, שהם בעצם אצל הדינים. אז הוא רוצה להסביר לי עכשיו הרב, רוצה להסביר לנו למה כשהבחורה, כשהנוקבה, כשהאישה מקבלת ישירות מלמעלה, זה דינים קשים. ויש ריבוי דין בעולם. לכן בראש השנה זה מה שקורה. לכן זה נקרא יום הדין, למרות שזה לא כתוב בשום מקום. אתם במחזורים שלכם לא כתוב יום הדין, כתוב יום הזיכרון. אבל הוא מסביר לנו שיש כאן דין שהיא, זה תוצאה ממה? מזה שהמלכות באיזשהו שלב בראש השנה מקבלת ישירות. לפני תקיעת השופר. השופר זה כבר שלב של תיקון המצב הזה. הנסירה זה בעצם התובנה שלה, כן. שיכולה לקבל לבד בלעדה. כן. זאת אומרת, ההתנתקות... לכן זה ההתנתקות, זה תובנה. היא כאילו נמשכת החוצה. היא עצמאית. הוא כבר לא מפרנס אותי, אני יכולה לקבל לבד. זה מה שזה אומר. לא, אבל אמרנו שהנסירה זה שהוא נכנס לתרדמה, זה לא פעולה שלה. אין פעולה כאן, זה פשוט בגלל שהיא מקבלת מוחים. התרדמה זה רק מה שיביא את זה לסילוק המוחין שיכנסו אליה. ברגע שהמוחין נכנסים אליה, היא מרגישה כאילו היא הייתה גם הוא וגם היא, אבל לבד. מה שהיה עובר דרכו, לא עובר דרכו כבר, כי הוא רדום, אז זה בא ישירות אליה. אז היא מרגישה גבר ואישה בתוך עצמה. אז מה היא צריכה אותו כבר? אז בשלב הזה היא מרגישה עצמאית מאוד. ובזה היא מתנתקת, זה נקרא הנסירה. לא חותכים שום דבר, אין פה איזה ניתוח, פלסטי, אין כלום, כן? זה נקרא נסירה, נסירה זה ניתוק במנטל. כמו ילד שאמרה אסנת, שמתחיל להגיע לאיזה מדרגה של בשלות, והוא מתנתק מההורים שלו בצורה טבעית. בין 16, 17, 18, הוא כבר לא אכפת לו מכל מה שאומרים ההורים, כביכול, כי הוא חייב להיות עצמאי, לפחות 3-4 שנים. אחרי זה הוא יחזור בשקט. בבחירה. אוף גוזל חתוך את השרמות. ודברי האריזה, לכאורה יש לבארם לפי מה שמבואר במדרש רבה. בראשית רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. הנה עכשיו הרב יורד למדרגה יותר פשוטה, יותר קרובה אלינו, יותר ידידותית. אז הוא מביא לנו את המדרש. מה אומר בראשית רבה? מה שהזכרנו קודם. הקדוש ברוך הוא, הרצון שלו. כן, מה זה רצה? זה הרצון. לברוא את העולם במידת הדין. למה זה הרצון שלו? כי מה זה מידת הדין? זה האמת. זאת האמת, זה הדין. הדין חותך. הוא לא מתפשר. זה מדויק מאוד, זה אמיתי מאוד. זה הרצון האלוהי, לברוא את העולם במידה של אמת, במידת הדין. מה זה וראה שאינו מתקיים? תשימו לב, יש דיוק. בבריאה זה חייב להיות ככה, אבל הקיום של העולם לא יכול להימשך בצורה כזאת. זה לא שקדוש ברוך הוא התבלבל. הרעיון נשאר אותו רעיון, שהעולם מתנהל לפי האמת האבסולוטית הזאת. אבל הקיום של העולם דה פקטו קשה בצורה כזאת. זה נקרא שזה, כשזה יורד לעולם, לא יכול להתקיים. אז מה הוא עושה הקדוש ברוך הוא? משתף עמו מידת הרחמים. בסדר? אתם איתיו שאני לבד. כן, כן, והכוונה, לפי דברי האריזל, בתחילת הבריאה הייתה במידת הדין. זה מה שאומר האריזל. תבינו טוב. זה לא שהקדוש ברוך הוא התבלבל. תחילת הבריאה כל הזמן זה במידת הדין. ולכן ראש השנה שזה משחזר את הבריאה, זה גם כן יום של דין. באופן אוטומטי. כי זה התחלה. רואים את זה בחוקי הטבע, שזה דין. נכון, זה דינים. והוא בשעת נסירה, שאז מתאספים הדינים במלכות. למה? בגלל שזה כבר לא ממותק על ידי הזכר, נכון? הוא ישן, נכון? המוחין עברו אצלה, וברגע שזה עובר אצלה, בגלל שהיא מקבלת ישירות משורש הדין,
והיא בעצמה תכונה של הזדינים, אז זה דין בריבוע. אז הכל דין. ולכן, ברגע שהוא נרדם, כל הכוח הזה מתאסף אצלה. יש לה ריבוי של דינים. וראה שאינו מתקיים. העולם לא יכול להתקיים בצורה כזאת. תדמיינו לכם חס ושלום שהמלכות הייתה במידת הדין. מה היה קורה? היית נוגע במתק חשמלי בשבת, היית נשרף. היית מדבר לשון הרע, היו יוצאים לך תולעים מהפה. שנייה. אין בחירה. אין בחירה יותר. אי אפשר. העולם היה לפי האמת האבסולוטית. כל דבר שהיית עושה לא נכון, מיד היה קורה לך משהו. היום אתה יכול לשחק עם המתק בשבת כל היום, ואתה אומר, לא קורה לי כלום. טק, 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 טק. כן? אבל זה לא ככה. זה כבר שיתוף של מידת הרחמים. לפי הדין האמיתי, אתה מת כל פעם שאתה עושה את זה. בסוד הרחמים הזה יש תשובה. יפה, זה זמן, זה נותן לנו זמן. וראה שאינו מתקיים, שיתף מידת הרחמים שבא על ידי התעוררות הזירנפין. כלומר, תשימו טוב טוב בראש שלכם, שהמיתוק בעולם הזה חייב לעבור דרך הזכר. הצד של הזכר בעולם הזה הוא זה שאמור למתק. לכן גבר, הפונקציה הבסיסית, המרכזית שלו, זה למתק את ביתו. זה מה שהגבר אמור לעשות בבית, למתק. לא סתם כל מה שהוא מוציא מהגוף שלו זה לבן, שזה מידת המיתוק, ואמא שהיא מוציאה מהגוף שלה זה אדום. לכן הוא בא למתק אותה, הלבן ממתק את האדום. התעוררות הזעיר אנפי, הממשיך חסדים ורחמים, על ידי זה נמתקו הדין. אז את מי אני צריך לעורר בראש השנה? איזה צד? חסדים. הזכר. לכן זה נקרא יום הזיכרון, יום הזכר. כלומר, אני רוצה שהזכר יהיה דומיננטי. כרחם מי על בנים? אב. אב. מעניין. אומרת התורה דבר שקשה קצת לנשים, שהאבא מרחם יותר על הילדים שלו. כרחם אב על בנים. מה זה אומר? זה אומר שיש לו הסתכלות יותר רחבה, יותר ממתקת. פחות דינים. כמובן כשהמצב זורם בצורה טובה. גם בשביל זה האדם, הגבר, הזכר צריך להיות מאוזן והנקבה צריכה להיות מאוזנת. והיינו שאין זה חס ושלום חרטה ממה שרצה קודם. אתם מבינים? שהקדוש ברוך הוא לא התבלבל, הוא כאילו רצה לברוא את העולם במידת הדין ופתאום הוא אומר וואי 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 מה עשיתי? מהר מהר תביא... אין דבר כזה חס ושלום, הקדוש ברוך הוא לא מתבלבל. אין שינוי אצלו. זה היה מקטין את הקדוש ברוך הוא, אני כבר לא רוצה לעבוד את השם. אלוה כזה לא מעניין אותי. אז חז ושלום להגיד שהוא התבלבל, שהוא עשה משהו שאחרי זה הוא מתחרט עליו. לא. שיתף. אלא דכך הוא סדר בניין זון, זה הסדר. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה. שעל ידם הנהגת העולם, שאם אני מבין מה קורה בין תפארת למלכות, אני מבין מה קורה בעולם הזה. למה? אם עכשיו אני מתרגם לכם את כל זה בספירות, כמה ספירות יש בתפארת ומלכות? שבע, נכון? זה העולם שלנו. זה עולם של שבע, שבעה ימים. זה פה, זה הזמן, זה פה. למעלה, זה לפני הזמן, זה מדרגות שהן עדיין לא קיימות בעולמי. לכן כל הנהגת העולם הזה, זה פה. אם אני יודע לטפל בזעיר אנפין ובמלכות, בחיים שלי, אני יודע לשלוט על הזמן, ועל המקום ועל כל המציאות העולמית, הטבעית. לכן כל מה שאנחנו עושים בתורה זה בזיווג שתי הבחינות האלה, על ידי שאנחנו מקבלים מלמעלה בצורה טובה. לא בצורה שחז ושלום מרבה דינים, מוסיפה דינים, אלא דינים ממותקים. לפי הזרימה הזאת והסדר הזה. סליחה, אז לכם יש יותר מצוות לגברים? כן, כן, זה נגרע הנהגת המשפט. זה גם נעבור על המידות, נכון? נכון, בדיוק. גבר צריך לדעת לעבור על מידותיו. כן.
בסדר? עכשיו, זה נקרא לפנים משורת הדין. מה זאת אומרת לעבור על מידות? זאת אומרת שאתה לא צריך להיות עקשן, אתה צריך לדעת איך למתק את הדברים, איך להשיג את המדרגה, גם אם זה עולה לך באיזה משהו שבמרכאות איבדת. לא איבדת שום דבר. להיות חכם לא צודק. נכון. כל אחד יגיד את זה במילים שהוא רגיל. כן. להוריד את האגו. המעבר מהדרומית על ההתעוררות של זה, זה עם תקיעת השופר. נכון. אבל המעבר של מהמצב שהם באחור, למצב שפתאום הוא נכנס לדורמיתה, לא הסברנו למה זה קורה. אמרנו. שהמוחים יוצאים ממנו. הקדוש ברוך הוא מסלק ממנו את המוחים. הוא מושך ממנו את המוחים. זהו, זה בא מלמעלה. הוא לא אומר אני הולך לישון עכשיו. לא, זה סילוק של מוחים. במהלך עליון. בוא נראה עכשיו. דקודם להמתקת החסדים על ידי זעיר אנפין בהכרח להיות דורמיתא, נכון? כלומר, לפני שהמיתוק חוזר יש מצב של דורמיתא וכניסת המוחים במלכות, כן, זה חזרה קטנה, כן. ואז הוא בחינת הדין, אתם זוכרים, אם כן. יש מילה שאתם לא מבינים אני חוזר, ובעוד שעניין ביקש לברוא במידת הדין נעשה ממילא עניין הדורמיתא וכניסת המוחים במלכות, זה נקרא ביקש לברוא את העולם במידת הדין, זאת אומרת שהוא רוצה בכוונה להרדים ושהכל ידינים בהתחלה, כי זה השורש. הרי ששיתף מידת הרחמים, מסר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל ידי תקיעת שופר בכל שנה שגורמים בניין הזה לכל השנה. זאת אומרת, מה זה השיתוף במידת הרחמים? וזה חוזר כל ראש השנה? כל פעם בחדרה? שופר. לכן מצוות היום זה השופר, זה הדבר העיקרי בראש השנה, לא עשית כלום, לא התפללת, לא פתחת מחזור, זה לא העניין. מדאורייתא אין מצוות להתפלל בראש השנה, בסדר? אבל המצווה בראש השנה זה נקרא או זיכרון תרועה או יום תרועה, זהו, אין משהו אחר בראש השנה. ככה כתוב בתורה, אין מה לעשות, לא כתוב בתורה והתפללתם היום הזה משבע בבוקר עד תשע בערב, אין דבר כזה, לא כתוב. בספר ויקרא כתוב שראש השנה נקרא זיכרון תרועה, ובספר במדבר כתוב יום תרועה יהיה לכם, זהו, זה תו. אז אם אתה עושה את זה, זה המינימום והמקסימום של ראש השנה. כל השאר מסביב זה תוספות כדי שנגיע למצב הזה בהבנה, בהפנמה, אז יש לנו, סידרו לנו חכמים את כל התפילות. עכשיו, לא אמרתי לכם לא להתפלל. אמרתי לכם שאם אתם מתפללים ולא הבנתם את היסוד הזה, אז זה כלום. היסוד זה השופר, זה להגיע לשופר, ועכשיו אתם מבינים יותר מבן אדם שלא למד, שכשתוקעים בשופר, מה קורה בעולם? מידת הרחמים. בדרך כלל, אם אני לא מבין את זה, מה קורה? אני חושב שלהפך, השופר זה דינים. אז כולם מתחילים לראות כאילו, וואי וואי, מה זה עכשיו שופר, שופרות? היתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו? כי אתה לא מבין. עכשיו אתה יותר רוצה... עכשיו אתה יוצא רוצה, אתה מחכה רק לשופר. כן, שזה דינים אולי... דווקא הייתי בטוח שזה עולה למעלה, ועכשיו אני מבין שזה גם יורד למטה, אז זה עוד יותר. גם. בעצם אפשר להגיד שעל האור יש תכונה שהיא קצת פרווה. האור יכול לעבור דרך ה... בוודאי, זה לא פרווה, זה לא קצת פרווה. זה נקרא ערך מוחלט. אנחנו נותנים סימנים, פלוס או מינוס. האור זה לא פלוס או מינוס, האור זה פוטנציאל. הרי עם אותו אור אני יכול לעשות קודש, או חס ושלום ללכת לגנוב. בסדר? כלומר, האור לא פועל לבד, הוא פועל לפי הלבושים שאליו אתה מכניס אותו. כן. השלב הזה שהבינה נשאר ישירות למלכות, מתי זה קורה? ברגע שהוא נרדם. מתי זה קורה בראש השנה? יפה. אז זה אנחנו צריכים להבין. האמת, זה קורה בשלוש השעות הראשונות של היום. כלומר, מ-5 בבוקר עד 7-8. כי יש פה עניין של שיתוף מידת הרחמים. נכון. אז אי אפשר לשכוח את מידת הדין, כי אם יצא לעולם הזה,
הכרחית. נכון? נכון, היא באה לחבר אותנו לאמת האבסולוטית. נכון, נכון. רחמים, שק מטשטשים ולפעמים. נכון, נכון. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא ויתר על האמת הזאת. הוא לא מוותר עליה. אז תגידו לי, מה זה... אז אני מתקן קצת את המילה שאמרת. הוא לא מטשטש, אלא מה הוא עושה? משתף. לא. מוהל. הוא גורם לזה שאותה מידה של אמת אבסולוטית תתגלה רק קצת יותר מוח. הוא לא ויתר על זה. דוגמה. אבא הבטיח שאם הבן יעשה שטות, הוא שובר עליו אבן גדולה. הבן עושה שטות. האבא לוקח את האבן, בא אמא אומרת לו, או להפך, לא חשוב, זרוק עליו את האבן, אבל בוא תעשה ממנה... חצץ. כן, לא חצץ אפילו. אבקה? כן, אבקה. אבל בין פעם לפעם הוא עוד פעם הולך לאיבוד בתוך... אוקיי, אוקיי. אז זה שאומר תשתש, אנחנו... בסדר, אז זה לא נקרא תשתוש, זה פשוט הקדוש ברוך הוא יודע שהעולם הזה חייב מינון אחר של דברים, עד שהוא יגיע לערך האבסולוטי שלו. אבל הוא לא מוותר, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב, חס ושלום. איפה זה רשום? היה לי ויכוח. זה לא רשום, אני אף פעם לא ראיתי כתב יד. כתוב. כתוב, כן. אתה לא נפה, הבנתי. אתה הופך להיות צרפתי, תיזהר, זה מסוכן. היה לי ויכוח עם חברים. מה, זה? על זה? כן, דווקא על זה. מה, האבקה הזה? לא, על מאב. יוותרו מאב? כן. זה במדרש בראשית. אני אביא לך את הרפרנס. כן, שאני אוכל לדעת. זה קשור ולא קשור, אבל זה... בימי מרון הרב כותב שהשעות הראשונות של היום זה יום הולדת של האדם. יום הולדת של האדם, אבל עד שהוא חטא עברו כמה שעות שבהם הוא לא חטא שזה גן עדן מקדם. נכון. על השעות של זיהר האדם את אדמה. הזמן הזה איפה הוא מתבטא במה שאמרנו אם הגינו בשלוש שעות הראשונות של היום? אנחנו לא מדברים עכשיו על האדם עצמו. אנחנו מדברים על העולם, בסדר? על בריאת העולם. בריאת האדם זה סמוך לערב שבת, זה כבר בסוף היום, זה משהו אחר. אבל עדיין ראש השנה, אנחנו רוצים לתרגם את זה. נכון, אז ראש השנה זה בריאתו, לא לידתו, האדם לא נולד, אלא נברא. זה בריאתו של האדם, זה לא יום הולדת של האדם, זה יום בריאתו. כן, אנחנו קוראים לזה הולדת מלשון לידה, אבל זה לא לידה. כן, לאדם הראשון אין טבור. כי אין לו חבל טבור, זה דמות אחרת ממה שאנחנו. הטבור הגיע רק מהילד הראשון שנולד, ילד מלשון נולד. אדם הראשון הוא לא ילד, הוא לא נולד, הוא בריאה אלוהית, מעשה ידי השם. עכשיו, בשעות הראשונות של כל היום, מתחיל בעצם תהליך של תיקון, זה כבר היום השישי לבריאה. והיום השביעי זה היום השבת. אדם הראשון בעצם מופיע בשעות של הבוקר, אבל החטא שלו זה בערב שבת, סמוך לשבת. אז כל השעות שלפני החטא הוא בעצם זיהרה דאדם קדמאה. זאת אומרת, לפני החטאים. אנחנו רוצים להגיע למדרגה הזאת שלפני החטא. זהו. לזה אנחנו רוצים להגיע. עכשיו, אנחנו נגיע יותר גבוה מזה אחר כך. בגלל שיש לנו עבודה שהייתה באמצע. בסדר? אז האידאל הזה צריך לחשוב אליו. צריך להבין שכל מה שקרה זה בעצם מהלך רצוי. מאת הבורא, באבסולוטי. זה לא שהקדוש ברוך הוא לא לקח בחשבון שיכול לקרות משהו, חס ושלום. הוא יודע בדיוק מה הולך לקרות והכל גלוי מלפניו. אבל מבחינתנו זה נקרא כאילו אנחנו לא יודעים כלום ואנחנו באמת פועלים. גם אם הוא יודע. הוא יודע הכל, אבל כשזה מגיע אליי אני עושה את העבודה בצורה, רק הוא יכול לעשות מנגנון כזה שבאמת אני בוחר. רגע, סליחה, אני מבקשת. אבל בין כל מה שאמרנו לבין, אבל עדיין זה לא מסתדר מבחינת השעות. השעות לאט לאט, בגלל זה השיעור ארוך מאוד. תראו, עשינו שני תורים ושליש, יש לנו 18 תורים. רגע, אבל שנייה, כי אני בדיוק כמוך, וחשבתי שיום בעברית זה מתחיל בערב. כן. אז כשאומרים שלוש שעות הראשונות של היום. של הבוקר, של היום, של היממה, לא אמרתי יממה, אמרתי של היום. יממה זה כל הלילה והיום, אני לא מדבר על זה.
באדם הראשון לא נברא בלילה, כלומר חצי הראשון של היממה הוא לא היה. בסדר? אז אנחנו נותנים ללילה לעבור, הלילה לא קרה כלום. לא, כי הדינים זה בלילה. כלום. לא עוברים, לא מדברים על הלילה. גם אסור לבנות את בית המקדש בלילה. זה אותו דבר. אנחנו מדברים תמיד על החצי השני. לכן גם בכל האל אלפים של העולם לא קורה כלום בחצי הראשון של האלף. כלום. תיקחו באלף הראשון, החצי הראשון זה לא מה שקובע, זה החצי השני. זה 200 שנות טוב. בדיוק. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן זה רק בחצי השני של האלפים. לכן כל הדברים הגדולים מאוד, הזעזועים הגדולים בעולם, זה רק בחלק האחרון. עכשיו, אנחנו נגיע לבזרת השם ליום הבא. כן. בשלושה, שלוש שעות הראשונים, מה אני עושה? יום הרחמים. לומדת תורה. מה שאת רוצה, תלמדי. לא, חשוב, תלמדי על עניינים של ראש השנה, על השופר, דברים, תפתחי ספר, תלמדי מה קורה. ברגע שזה קורה, הקדוש ברוך הוא במרכאות, כן, ביום הזה רואה שבזמן הדין אנחנו עסוקים במה? בלרצות אותו, בלהיות קרובים אליו. לכן אנחנו לומדים, זה לא שנפלנו על הראש, כל הזמן כתוב שיעורים בחמש בבוקר, אנשים פה משתגעים. הם חושבים שאנחנו משוגעים, כתוב חמש בבוקר שיעור למטה במועדון. אבל למה להתפלל את האמת? מה? בוודאי, רק שאין לנו מניין כזה פה. את צודקת. עדיף להתפלל בנץ ולתקוע בשופר שם, בשלוש השעות האלה. או לעשות תקיעות בנץ. הכל צריך להיות לעשות שם. אנחנו לא עושים תקיעות בעלות השחר, למרות שמדאורייתא זה עלות השחר, מדי רבנן זה בנץ החמה. לכן זה מה שאנחנו עושים, אסור לנו לתקוע לפני. בסדר? צריך לראות את השמש, את התחלת השמש, אם אנחנו רוצים לתקוע בשופר. זה מקביל לעבוד של... נכון. כי זה אירנפין, זה ההתעוררות, זה המוחים שחוזרים. טוב. אבל זה מסביר למה היום מתחילים מהלילה, עדיין כל המהלך. בוודאי. אבל למה... בוודאי, זה מידת הדין. אבל למה הם דינים? נתנו לנו שלוש שעות, מה זה נצח חמה? יש במנגנון של הראשית, כן, בבוקר, השלוש השעות הראשונות של הבוקר, זה מדרגה מאוד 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 עוצמתית. כשעברו כבר שלוש, ארבע שעות מהבוקר, זה כבר איבד מהכוח הראשי. בסדר, אבל יש שלוש שעות, זה תחום, זה נכון, יש זמן לפעול. נכון. לא תפסת נראה לך. רגע, לשלוש שעות של דין? זה שלוש שעות שבהם בעצם שמה פועל הדין, אבל שמה פועל הכל. יש אפשרות להמתיק. שמה פועל הכל. הנסירה, הדורמית, התתה, חזרה פנים ופנים, זיווג וזה, אתה הולך לישון. אחרי הצהריים אתה יכול ללכת לישון. כלומר, מי שלא ישן בראש השנה... אחרי הצהריים אתה כבר זיווג... רגע, אתה ביום רגיל או ראש השנה? ראש השנה, אני מדבר. מי שלא ישן בראש השנה, זה בגלל שהוא לא מבין את העניין הזה. האריזה היה הולך לישון בראש השנה, בגלל שכל הסיפור זה רק בשעות הראשונות של הבוקר, אחרי הצהריים אפשר ללכת לישון. אין שום בעיה, אז יש איזה מנהג, אל תשאל בראש השנה, כי דנים אותך, תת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 
ואיך אנחנו יודעים שהזיכרון כן עולה מלפניו, אבל לטובה, לא סתם עולה, לטובה, כלומר הוא רואה אותנו בטוב, בשופר. בסדר? והיינו, שעל ידי השופר מתעורר זעיר אנפין, שממשיך חסדים למתק את הדינים של המלכות. זה הבנתם, נכון? אלא שיש להבין לפי זה אמירת מלכויות, מה עניינו? שמה לי צריך להגיד פסוקים שמזכירים עניינים של מלכות? בוא נראה. דהרי אמירה הזו באה כהכנה להמשכת החסדים על ידי זעיר אנפין. ומה פעולת אמירת מלכויות בזה? ובהכרח לומר שכל הגימל דברים, מלכויות, זיכרונות ושופרות, פועלים בהתעוררות זעיר אנפין. כל זה זה כדי לעורר אותו בחזרה מהדורמיתא. וכמו שמבואר בדרוש א' בעניין זוכרנו לחיים, כי זעיר אנפין נקרא מלך חפץ בחיים. הנה, הוא המלך, החפץ בחיים. אז מה זה זוכרנו לחיים? לכן אמירת מלכויות שתמליכוני עליכם, יש לומר הכוונה על זעיר אנפין הנקרא מלך. זאת אומרת שזעיר אנפין הוא המלך שדרך המלכות מתגלה. זה לא שהמלכות היא המלך. זה סיבה של משיח. נכון, המלך הוא בעצם זעיר אנפין, אבל הוא מתלבש בלבושים של המלכות כדי להופיע. מלכות זה לא מלך, מלכות זה גילוי המלך. לכן סוזן שאלת למה אין מלכות, כי זה הגילוי, גם למעלה אותו דבר. כן, מי מסתובב אל מי? הנקבה. היא עושה את כל... כמו מתחת לחופה, היא מסתובבת סביבו. בסדר? נקבה תסובב גבר. היא עוברת מאחור לפנים, למה הוא לא זז? ישן? לא! כי אסור לו לזוז, אצלו אין תזוזה. אין שני. אני השם לא שניתי. אני לא יכול להשתנות, אני לא זז. זה המצב שלך ביחס אליי. כלומר, איך שאתה תופיע ביחס אליי, העולם משתנה. אצל הקדוש ברוך הוא אין שינוי, חס ושלום. אז אתה צריך לעמוד בזווית שאתה מקבל ממנו. לא הוא יזוז, אתה תזוז. לכן בעצם, מי זאת הנקבה? כל העולם הזה, אנחנו. והוא הזכר. לכן, וכן כיוון שהוא זכר, הממשיך חסדים מתעורר על ידי אמירת זיכרונות ועל ידי השופר להמשיך המוחים. אז עכשיו אתם יודעים קצת יותר מה קורה. אשרי העם יודעי תרועה. מה המשך? השם באור פניך יהלכון. כי עכשיו איפה הם היו הולכים? באחור. אתם מבינים שהפסוק שאנחנו אומרים הוא קשור לזה, אבל אם אתה לא יודע, אתה לא מבין כלום. כלומר, היית באחור ואתה הופך לפנים עכשיו. באופן שמבואר שכל זה נעשה לעורר את הזעיר אנפין. כל התהליך הזה זה רק לעורר את הזעיר אנפין, להעיר אותו מהתרדמה הזאת. זה כמו משחק כזה. אמנם יש להסביר, כיוון שבדרך כלל הנוקבה דזעיר אנפין היא הנקראת מלכות. מה שאומר? בסדר. מה עניין מלכות לזעיר אנפין? אני לא מבין. בדרך כלל המלכות היא פה. למה אתה עכשיו אומר לי שהמלכות היא שלו? נכון? לכן מבואר בזוהר הקדוש בכמה מקומות. דנדר או נדר בחיי המלך ושבועה במלך עצמו. הבנתי. לאט לאט. ברוך השם. שזה אנחנו לומדים. מה זה נדר ביחס לשבועה? יפה. הנדר זה אותיות נון דר. כלומר, זה באיזה קומה? 50. בנון ב-50. כלומר, איפה הנדר? בעולם הבא. כשאתה נודר, זה חמור מאוד, כי אתה בעצם עכשיו נשבע. איפה? בחיי המלך. מי זה המלך? לא, זה זעיר אנפין, זה תמיד הוא המלך. אז אם אני נודר, אני נודר בחיים של המלך. איפה החיים של המלך? בבינה, זה המוחין שלו. אותו דבר פה, זה, נכון? תפארת זה הוא. כלומר, כשאני נודר נדר, אני נודר בחיי
המלך, זה נקרא חיים פה למעלה, כי המוחין זה חיים. מי שאין לו מוחין אין לו חיים, נכון? החוכמה תחיה בעליה. אז אם אני נודר נדר, צריך לדעת שאני נדרתי בחיים של המלך. כשהייתי קטן היו הישראלים נשבעים בחי אל... ככה זה היה השבוע ברחוב, בשכונה כזאת. היום לא שומעים יותר את זה, אבל זה היה ככה אנו נשבעים, בחי אלו. גם אלוקים אפשר להגיד? כן, בצורה כזאת לא. כן. רש"י אומר על יוסף, כל פעם שהוא נשבע, הוא אומר חי פרעה. חי השם. לא, כל פעם שהוא נשבע לשקר, הוא אומר חי פרעה. נכון. חי מה? חי פרעה. אז עכשיו, אתם מבינים, מה זה בינה? מה זה בינה? זה נקרא חיי המלך. נכון. ומה זה שבועה? זה נמוך, זה בשבע. שבע זה למטה. המלך בעצמו. אז זה המלך עצמו. זאת אומרת שכשאני נשבע, אני נשבע במלך עצמו. כשאני נודר, אני נודר בחיים של המלך. ובער האריזל, אז האריזל מסביר לנו את זה. מה רצית להגיד לך? לא, אמרתי שזה יותר גבוה הנדר. בוודאי. ובער האריזל, כי הזעירנפי נקרא מלך, וחיי המלך היא הבינה. הנה, ברוך השם. האריזל מסביר מה שהסברנו עכשיו. כנראה שהוא היה בשיעור שלנו. למה היה? רק כמה אלפים לפני. למה היה? הוא נמצא, הוא נמצא. טוב. וצריך להסביר מה הם שתי הבחינות של המלכות. כי לפעמים אני קורא לו מלך, לפעמים אני אומר היא מלך מלכות. אז מה זה הבחינות של המלכות של זעירנפין והמלכות של הנוקבה? כדי לבאר זה, נקדים דברי החסד לאברהם. רבי דוד אברהם אזולאי, זצ"ל. זכותו תגן עלינו אמן. במאמר סוד האבות, כן. ובריש מסכת צוקה, שיקשה על סתירת הדברים בתכלית הבריאה. ובדברי הזוהר הקדוש וחכמי האמת, משמעתם אחד בתכלית הבריאה שהתגלו מידותיו, רחום, חנון וכו' וכו'. ככה אומר רבי דוד אברהם אזולאי, החידה, הסבא של החידה, אומר במקום אחד הזוהר אומר למה נברא העולם, כדי שהקדוש ברוך הוא יגלה את כל הערכים שלו, את כל המידות שלו, כלומר שהוא יקרא אל רחום. אז איך הוא יהיה, איך אני אקרא לו רחום? הוא צריך לעשות פעולה של רחמים. למה אני אקרא לקדוש ברוך הוא חנון? כי הוא יעשה פעולה של חנינה. אל רחום וחנון ורב חסד. למה נקרא לו רב חסד? כי אני רוצה לראות שהוא עושה חסדים פה. ככה אומר. כלומר, אומר החידה 13 מידות. שהזוהר מגלה לנו שהעולם נברא כדי לגלות את המידות האלה של הקדוש ברוך הוא בעולם. וכל זה נקרא בחינת הטבה לברואה. כלומר שהקדוש ברוך הוא מטיב. טוב ומטיב לנו, לבריאות. אז מה יש מצב לחשוב גם שהחושך ברא את האור? איך הגעת לזה עכשיו? כי אם הדין והקושי נוצר כדי... למה אתה מתרגם דין בחושך? זה גם ש... אז בוא נראה עוד מעט, זה לא כל כך פשוט. וטעם שני לבריאת העולם, כדי שיתגלה בחינת מלכות, לא המידות שלו, אלא המלכות. כלומר, כשיקראו לו מלך, דהרי אתו, כן? איתו השלמות, שם זה הכל נשלם. אם אין מלכות, אין שלמות. אבל תור מלכות לא ייתכן בלי עם. דאין מלך בלא עם. עוד דבר שצריך לשים עליו את הדעת. למי המלך? כן, בראש השנה, אתה רוצה להמליך אותו. אומר, מאיפה זה, איפה זה כתוב, אין מלך בלא עם? מי כתב את זה? מי אמר את זה? פרקי דרבי אליעזר. בפרקי דרבי אליעזר כתוב אין מלך בלא עם. כלומר, אתה יכול לבוא לבית כנסת, אם אתה לא מכיר בעם ישראל, אם אתה לא יודע מה זה עם ישראל, אז אין מלך. אין מלך בלא עם. עכשיו, מתי אין עם? צבא בלא כסף. כשהוא בגולה. יפה, כשאנחנו בגלות. איך אתה יודע את זה? למי אתה ממליך את המלכים שם, במקום להמליך אותם פה? יפה, כתוב מלכה ושריה בגויים. אין, כלום, אין תורה, אין כלום. גם נביאיה לא ראו חזון.
אין מלכות. לכן המלכות היא רק שיש עם, ועם זה רק בארץ ישראל. לכן אומר הזוהר הקדוש, אשרי העם יודעי תרועה, על מה הוא אומר את זה? על מי שגר בארץ ישראל. כך אומר הזוהר. מי שגר בארע קדישה, הוא אשרי העם יודעי תרועה. זה אלה שתוקעים בחוץ לארץ. יש לי כבר מלא סבוכות עם זה, עם הילדים של האנשים שבאים. עכשיו יש מלא עולים חדשים. במכון מאיר אין כבר מקום בלי עין הרבה בכיתות. ברוך השם. אני מלמד שם, אין מקום. אין מקום מפוצץ, עד המסדרונות מלא. וכולם באים, אומרים לי, אז מה, ההורים שלי בחול, מה אני עושה, וזה... מביא אותו. אז לאט לאט, צריך להסביר. אתה מסגדה של פנים מול פנים. נכון, נכון. לכן זה נקרא לכתך אחריי במדבר. כל מה שמדבר, כל מה שבעמים, זה אחוריי. ולכאורה, סותרים שני הטעמים אחד את השני, כלומר, תחליט, בשביל מה נברא העולם? או כדי לגלות את המידות שלו, אל רחום וחנון, או כדי לגלות את מלכותו, בשביל מה נברא העולם? אז אומר, לכאורה, יש סתירה. יהויין שם שהעריך לפי השגתו הרמה, שאין זה סתירה, אלא משלימים אחד את השני. זה מה שאמרנו בהתחלה. נכון. זה נקרא קודש ומלכות. ועל יסוד דבריו, בביאור השייך לדידן, נראה לבאר דיש שתי בחינות מלכות. דהנה נחלקו תנאי בספרי, פרשת שופטים. מה היה חטא ישראל בימי שמואל? שיקמה, הנה מה שרצית. מה היה החטא של עם ישראל בזמן של שמואל? שביקשו עליהם מלך, והרי התורה אמרה, צום תשים עליך מלך, אז מה אתה מתלונן? הם רצו מלך, כמו שהתורה אומרת. ויחת מתרי"ג המצוות. כלומר, יש לנו מצווה להמליך עלינו מלך, לא את הקדוש ברוך הוא סתם באוויר. להמליך עליי מלך, סום תשים עליך מלך. אז מה הטעות שהם עשו שם? ולחד מן דאמר, ומשום שביקשו קודם הזמן, אז יש סברה שאומרת שזה לא היה הזמן, הם ביקשו, אבל זה לא היה הזמן, וכן הוא במדרש שלא בעונתה, וביאר בתורה והמצווה, כי בשמואל, בימי שמואל הייתה הנהגת הקדוש ברוך הוא עם ישראל בהנהגה ניסית למעלה מן הטבע. זאת אומרת, מה זה אומר שהם ביקשו לפני הזמן? שבאותה תקופה הייתה הנהגה ניסית, שכן הקדוש ברוך הוא מלך כביכול ישירות על עם ישראל בלי מלך. זה נקרא הנהגה ניסית. זה כמו ביציאת מצרים. יפה, כמו ביציאת מצרים, כמו במדבר. נכון. עכשיו, אנחנו למדנו כבר שזה לא אידאל, נכון? נכון. אבל יש תקופה כזאת. וכמו שמצינו קולות ומטר בימי קציר חיטים. וכל זמן שיש להם הנהגה ניסית, לא היו צריכים למלך. אז הם ביקשו מלך בעצם כדי לבטל את ההנהגה הניסית. הלכאורה זה גם טוב, כי הם רוצים להיות בהנהגה. לא טוב, מה? לא, עוד פעם. כן. אם זה האידאל, זה לא להישאר בהנהגה כזאת, אלא בהנהגה שהקדוש ברוך הוא יורד ומתגלה בטבע, אז עד רבה, אני כן צריך לבקש. למה זה לא טוב? כי זה מרובי דינים. לא, זה להפך, פה בינתיים זה ניסי. העולם הזה הוא לא מתנהל לפי ניסים. אבל הניסי זה דיני, זה לאנוס את הטבע. אז עוד פעם, אתה מחזק עוד יותר, אז למה לא טוב לבקש מהם? לא טוב לאנוס את הטבע. להפך, זה לא, צריך לבקש מלך, זה מה שאני אומר. אז למה הם נהנים שוב? זה לא היה זו. אז מה זה לא היה הזמן? אז זהו, זה העניין. ולא נצטבו אז בהקמת מלך. ורק אם יגיעו למצב שתרד ההנהגה להנהגה מלובשת בסדר הטבע, יש מצווה לשים מלך. ויש להבין למה באמת רצו כלל ישראל במלך ככל הגויים. הנה המילה. זה מה שהם אמרו. הם לא אמרו אנחנו רוצים מלך. אם הם היו אומרים אנחנו רוצים מלך, אז זה בסדר גמור, תביא מלך. אבל פה הם אמרו ככל הגויים, זאת אומרת יש סגנון של מלכות שהוא לא ישראל. לכן הם נהנשו. הם רצו מלך ככל הגויים, שהרי ראו הנהגה ניסית עמהם. אבל הם לא רצו הנהגה כזאת, הם רצו מלך ככל הגויים. התוספת הזאת של המילים ככל הגויים, זה היה הטעות. קנאים. אבל זה מורה מצר על זה? בוא נראה, הנה, לא סיימנו. ונראה ביור הדברים.
יש שתי בחינות במלכות. מלך ככל הגויים, שמציאותו הוא שכל המדינה משועבדת לעבוד את המלך, והוא בעלים על הכל. ראינו את זה. ויכול לקחת לעצמו מי שרוצה לעבדים ולשפחות, משום שהוא נקרא בעלים על המדינה, וכל עבודת בני המדינה לשרתו ולרוממו. כלומר, מה זה מלך של הגויים? אינטרס אישי. כולם עובדים אותי, אני הבוס. אתה אין לך מה לדבר. יפה. וגם מה שעושה לטובת המדינה, כאילו הוא עושה דברים לטובת המדינה, התכלית הוא שמור על כבוד מלכותו. זה בשביל הכבוד שלו. אז כאילו הוא עובד בשביל המדינה. הבחינה השנייה, האנטיתזה של זה, זה מלכות בישראל. זה משהו אחר לגמרי. שכל מציאותו של המלך הוא לטובת העם. ולטובת המדינה ללחום את מלחמות השם ולדאוג שהארץ תעמוד במשפט, שיהיה מוסר, שיהיה טוב לאנשים. זה משהו אחר. הוא עובד את העם. הוא עובד בשביל העם. עבד לעם קדוש. כן, ככה היה חותם הרב קוק. וכן מצינו בברכות. על אדמת הקודש. כן, על ארץ ישראל בוודאי, כי אין מלך במקום אחר. וכן מצינו במסכת ברכות, ההתחלה של הגמרא, של תורה שבעל פה, מספרת על מי? על דוד המלך, שאמר דוד המלך עליו שלום, לא חסיד אני. אתם יודעים למה אני לא חסיד? ככה היא אומר דוד על עצמו. שכל מלכי מזרח ומערב, אני מכיר את המלכים שלי, אני בטלפון איתם כל היום, מדבר עם אובמה, מדבר עם זה, מדבר עם זה, כל היום, אני רואה אותם. יושבים אגודות אגודות, כלומר הולכים ממקום למקום, שחקים גול, שחקים אותו, הולכים ככה כשהם מגיעים, כדי לדבר, כן. פאו אין הכל. ואני? דוד, אני, ידיי מלוכלכות בדם ובשפיר. כל יום באות אליי נשים ובעיות, ואנשים ספרים לי על ההוא, והוא התגרש, והוא בפסה, והוא זה, ותרפא אותי, ותחת, ואני... כל היום אני מתיר נשים לבעליהם. כלומר, מה מביאים לו לדוד המלך? דם, כדי לראות אם זה טהור או לא. ובשיליה לתאר אישה לבעלה. זה מלך ישראל עושה דברים כאלה? איפה המלך זה כבוד? מי מתקרב אליו בכלל? והיינו, כי כל מלכי מזרח יושבים אגודות אגודות, כי כל מציאותם הוא מה שבני המדינה משרתים אותם לטובת המלך. אבל אני, מלך ישראל, כל מציאות המלכות שלי היא לתאר אישה לבעלה. לצורך בני המדינה. מה זה לתאר אישה לבעלה? זה זיווג, זה הכל. קודשה ברכוש חינטה, זה מה שמלך ישראל דואג לו. אז אישה לבעלה זה לא סתם אישה לבעלה במובן הפשוט, זה גם, אבל זה לפני וה... כנסת ישראל הגדול. כל האישה הגדולה והאיש הגדול. וזאת הכוונה, מה שאמרו, לעולם ירוץ אדם לקראת מלכי עקום, שאם יזכה יבחין החילוק ביניהם. למה אתה צריך לרוץ לפני מלכי אומות העולם? למשל נגיד אם בא מלך לארץ, אומרים לנו חכמים ללכת לרוץ כדי לראות אותו. למה? לדעת מה לא לעשות. לראות את ההבדל. לדעת מה לא לעשות. בדיוק. כדי ללמוד מה לא עושים. בדיוק. מי שלא מבין, אתם מבינים, אתם רואים הכל ככה. מדינת ישראל, אנחנו תמיד הולכים קישורים לשם ייחוד קדושה. אנחנו מקשרים את עצמי לכלל ישראל, אולי ישראל. אז הוא בעצם, כשהוא עושה אותו דבר, הכוונה שהוא צריך, אני צריך לשרת. אני משרת את עם ישראל וכלל ישראל. אני רק... כאילו, כל בן אדם ובן אדם זה אני מקשר, והוא, אני משרת. נכון, נכון. נכון, אבל צריך להבין מה זה הברכה הזאת, כן? שחלק. כי מלכי עקום, מה התכלית שלהם? תכליתם עצמית. זה אגו. ואילו מלכי ישראל תכליתם לטובת המדינה. עכשיו, הרב אומר פה דבר כללי, כן? זה מלכי ישראל, זאת אומרת שצריך להאמין בזה שמלך ישראל בנשמה שלו הוא פועל בצורה כזאת. לא חשוב באיזה תקופה. וזוהי הטענה שטען עליהם שמואל, אחרי שיש לכם הנהגה ניסית, הרי אינכם צריכים למלך שהוא ידאג לטובת המדינה. והרי הכל מתנהג על ידי הקדוש ברוך הוא, שזה הכוונה על הנהגה ניסית. אבל הם ביקשו מלך ככל הגויים. אם הם היו מבקשים מלך, אז היה להם מלך בשר ודם, ובכל זאת הייתה הנהגה ניסית מתלבשת בו.
אבל הם ביקשו והוסיפו את התוספת ככל הגויים. מלך שכל המדינה עובדת לו משום שכך הוא סדר כל הממלכות. אז מה הדוגמה שהייתה ביניהם? כל המלכות, כל הממלכות. תסתכלו מה עושה עיתונאי ישראלי מן השורה. כשהוא רואה את מלכת אנגליה, איזה כבוד הוא עושה לה בשידור פה בארץ. אבל כשביבי עובר, מה עושה לו? רק שופך עליו נפט. ככה זה עובד פה, נכון? כל מה שבחוץ, וואי. חול. כן? עוד הפעם. כמו בחול. אם אתה רוצה למשוך מישהו, אתה אומר, יש חנות שם כמו בחול. חול זה חול. זה נותן גם כן איזושהי פרספקטיבה כזאת שאם עם ישראל היה דורש בצורה הנכונה, יש מצב שאותם המלאכים היו יוצאים בצורה יותר נכונה גם לנו. ודאי. של אומות העולם? לא, שלנו. זאת אומרת שאולי שאול לא היה חוטא. כן, כן. כי בסופו של דבר, הכוונה של העם היה איזשהו גם בכוונה עצמה, ולכן גם כן התוצאה לא הייתה ראויה מדי. אוקיי, בסדר, נקבל. נכון. זה מעשה ידע שצדקת. יש לכם כוח או לא? בטח, בטח. מה, אתה לא רואה, אני ממלא מה זה דברים כוליים, אנחנו, תבינו, תבינו מה זה ראש השנה, רבותיי, זה לא סתם אתה בא לבית כנסת ואתה רוצה שיכתבו אותך באיזה ספר. זה פשוט, זה כל העמדת העולם, כל העמדתו של העולם, מי שלא מבין את כל הגודל הזה, אז ראש השנה זה עוד סתם עוד יום, בסדר, חג, אכלת הערב. מה יחמת לאכול? היום, נכון להיום, אהב לי במיתות המיוחד הייתה. כל בית הכנסת בחול מבקשים מנציג של אותו ממשלה לבוא על מנת לברך. האם זה לא איזשהו איסור היום, כיוון שיש ישראל מנוגד לאינטרס העם? לא רק מנוגד לאינטרס, כי זה מה שאנחנו אומרים, אבל אין פה איזשהו איסור מוחלט שאתה עושה את זה ואתה פשוט דוחף את זה לאומות העולם במקום לדחוף את זה לנו? כשעם ישראל נמצא אצל האומות, אבל כשאין לו מלכות, אבל יש. אבל יש מלכות. לכן הדבר השתנה, והיום זה קטסטרופה. זה יותר ממה שאתה אומר. אני פשוט אומר את זה בכל צורה אפשרית. יהדות בחול היום זה קטסטרופה. ולברך את אותה ממשלה ביום ראש השנה זה... פוליטיקה, מי משלם להם שם? טוב. לכן אמר הקדוש ברוך הוא לשמואל, לא אותך מעשו, כי אותי. אתם מבינים? שהרי הם רואים כי הנהגה ניסית ובאה על ידי, ואם יקימו מלך ככל הגויים, הרי שתיפסק ההנהגה הניסית גם כן, ותהיה הנהגת המלוכה על ידו. כתר וכתר ומלכות. כתר ומלכות. איזה תזמור. פלפול שלו, משם כתר ומלכות. טוב. הוא מוכח שמעשו גם בזה, ורוצים הנהגה על ידי מלך בשר ודם. זאת אומרת שהם מעשו בעצם, צריך לשים אותו במצב טיסה. במצב טיסה זה לא עוצר שום דבר, גם כשמתקשרים. לקח לי כמה שיעורים כדי להבין את זה. כל שיעור זה טיסה. מבואר שיש שתי הגדרות במלכות. כל זה מלכות. אנחנו רוצים להמליך את הקדוש ברוך הוא בראש השנה. צריך להיזהר מאוד מה מבקשים. איך רואים את המלכות. זה פשוט לומר פסוקים, נכון? זה כתוב במחזור של ראש השנה. כתוב, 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 ואתה המלך ותמלוך עלינו ותתתר, המלכות שלך היא תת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 
כלומר, מלך ישראל אין לו מציאות עצמית, כל כולו בשביל עם ישראל. באופן שמבואר, כי המלך שתכליתו טובת המדינה, כל מינויו, מינוי המלכות, היא בבחינת הטבה וחסד לבני המדינה. כלומר, המלכות הזאת זה רק לטובת המדינה. כשאנחנו מבקשים בעצם מלכות, כי המלכות שלך היא, מה אנחנו אומרים בעצם בראש השנה? אנחנו יודעים שאם אתה מלך ואתה תהיה מלך כמו בשלטון הישראלי, יהיה טוב לנו. זאת אומרת, זה לא איזה מין אגואיזם שאני רוצה להמליך אותו בשבילי. פשוט מאוד, זה הבסיס, ככה זה מלכות בישראל, שהמלך דואג לעם. ואני אומר לו, אני רוצה שתהיה המלך שלי, אני עובד אותך, אבל אני יודע שאני יותר, אתה עובד בשבילי עוד יותר. כי כל האינטרס שלך זה אנחנו. תעזור לנו, אנחנו רוצים לשפר את העולם הזה. זה נקרא שאנחנו ממליכים אותו. אבל כשאני בפנים בפנים, מה אני צריך לבקש? דרך מלך או דרך ניסי? לא, דרך מלך. דרך לא, לא, דרך מלך. כלומר, אין ישירות. אם לא היינו מבטרים על מלך המשיח, לא צריך את מלך המשיח. אתה מבין? בשביל מה אני צריך את מלך המשיח? מה באת לבקש? אני אסכם לך את כל ראש השנה. מה אתה בא לבקש בראש השנה? את מלך המשיח. פשוט מאוד. הרי אנחנו רוצים מלכות, נכון? ולא מלכות בינתיים של ראש ממשלה. אנחנו רוצים את מלך המשיח. זה מה שאנחנו באים לבקש בראש השנה. אבל איך אתה יכול לבקש מלך אם אתה לא מלך? קודם כל פה בסביבה שלך. עוד פעם, זה צריך להבין, זה מהלך גדול. זה מה שאני רוצה באידאל שלי. אני רוצה את מלך המשיח שהוא מייצג את מלכו של עולם. ראינו דוגמה של ראשי ממשלה כאלה בעבר, גולדה מאיר ובגין. אני עכשיו לא מזלזל בזה או בזה, נכון? לא, אני אומרת כדוגמה, אתה רואה בן אדם שאין לו... שנותנים את הכל לעם, נכון? אבל למה הדרך? למה לא ישירות? איך ישירות? תסביר לי. מה זה אומר ישירות? מה זה ישירות? יש פה הנהגה? יש לך אוכל? יש סטרוקטורה? יש שדה? מה זה ישירות? אתה רוצה שפירות ירדו לך מהשמיים? אגסים? יציאת מצרים בלי משה. אתה רוצה את המן או אתה רוצה את העופות? מה אתה... תסביר לי איך, איך. אתה מבין? אין, אין. צריך סטרוקטורה. זה נקרא מדינה. זה נקרא מלך. זה חייב לעבור דרך דברים פשוטים של פה. אין מה לעשות. דרך החום. דרך המוח. מה שאין, כן. ידיים. בוודאי, אבל זה לא, זה עוד פעם, אם זה היה מדרגה שאני עובד את האמצעי, זה עבוד הזרה. אני לא עובד את האמצעי, אני עובד את מלך מלכי המלכים, כי האמצעי בעצמו לא נמצא, כתוב שאין לו מציאות לעצמו. בסדר? אנחנו עובדים את השם, לא עובדים את מלך המשיח. חס ושלום. אני לא עובד את מורי ורבי, אני עובד את השם שמתגלה דרכו. זה משהו אחר. אני לא עובד את הספירות, אני עובד את האין סוף שעובר דרך הספירות. זה אותו דבר. תמיד זה יש אמצעים, אבל אסור לעבוד את האמצעים. אבל יבוא שלב שבו גם זה לא יהיה. זה יהיה, אבל עדיין וידעו כולם אותי. אבל זה העניין, הידיעה, ידיעת השם תעבור דרך מנגנונים של העולם הזה. גם באלף התשיעי והעשירי, זה עדיין... זה משהו אחר, זה משהו אחר. בסדר, זה משהו אחר, אבל שם כבר לא נהיה. גם אנחנו, כפי שאנחנו, אז זה כבר משהו אחר, לגמרי. לכן אי אפשר לדבר על זה בינתיים, אנחנו אפילו לא יודעים על מה אנחנו מדברים. יכולתם להראות משיח ורק... אני ממליך את הקדוש ברוך הוא, ואני מאמין היום שאני בארץ ישראל. אנחנו ממליכים, בלשון עם. אתה לא יכול להמליך אותו לבד. זה מה שאני אומר. בסדר? אתה לא יכול להמליך אותו לבד. אין מלך בלא עם. אם אתה לא מרגיש שאתה עם, אתה לא יכול להתחיל ללכת. פתאום קם אדם. אוקיי, אז אנחנו ממליכים אותו, אנחנו ממליכים אותו. כן. ואז אנחנו צריכים להבין שההנהגה שלנו היא שלו בעצם. בוודאי. בוודאי, זה הנהגת השם. הנהגה שלו. בוודאי. הכל שלו, המצוות שלו, הכל שלו. מה, יש לי משהו מעצמי? יהיו אור על הגויים. ולא, ישלטו בגויים. זה ההבדל בין... כי אתה המלך של שאר העמים, אתה לא. ההבדל בין המלך של כל הזמן שאנחנו קוראים קריאת שמה? לא. זה משהו אחר, קריאת שמה זה גילוי ייחוד.
אבל בראש השנה זה כללי. כל יום זה פרטי ממה שהיה בכללי הזה. ברך לך. רציתי להגיד, הרצון לקבל עצמו, להפוך הרצון לקבל עצמו, הרצון להשפיע. כן. זה כמו המלך של הגויים ומלך של... בדיוק. מלך של הגויים זה רצון לקבל לעצמו, מלך ישראל זה הוא מקבל על מנת להשפיע. וכל המלכים שהיו, שהיו לרעתם של העם, שלא היו טובים לעם. כן. איך זה קרה? פשוט מאוד, כי יש תהליך, כי המלכות... לא, כי המלכות... זיכוך. ברחנו קצת מהנושא, אבל המלכות היא נקודה, אתם זוכרים? ולאט לאט היא מתגדלת. אז יש בהיסטוריה של עם ישראל מלכות כזאת, ואחרי זה מלכות קצת יותר, ולפעמים נופלים, ולפעמים זה, אבל לאט לאט מתקדמים, עד שנגיע למלך האידיאלי. אז זה לא בא מיד. זה תהליך של... למה אנחנו מתחילים בראש השנה באיזה מזמור? אחות קטנה. אתם מבינים עכשיו מה זה אחות קטנה? זה המלכות, בהתחלה היא נקודה קטנה, אנחנו עכשיו מתחילים להגדיל אותה, מתחילים מזה. אז היא בלי עזר בעצם, אחות קטנה. כן. אז אנחנו מתחילים בעצם באחות קטנה, זה המזמור הראשון בראש השנה. מי זה האחות הקטנה הזאת? המלכות. יפה. טוב. אם זה המלכות, אז הקדוש ברוך הוא... כביכול מרדים את עצמו? כן, כן. זה העניין של להרדים את ה... כאילו, הוא לא מרדים את עצמו, זה הספירות העליונות, כן? עוד פעם, קדוש ברוך הוא זה מדרגה בקבלה. נכון. מה שאין כן המלך שתכליתו, כן? שררה ומעמדו. הרי הדברים להפך, שהכל צריכים להשפיע לו כבוד ושררה. והנה מלכותא דהרעא, כן מלכותא דרקיעא. המלכות של העולם הזה, זה כאין, זה דוגמה, זה השתקפות של המלכות העליונה. ובזה מבואר שאין סתירה בין שני העניינים, תכלית הבריאה, שגם התכלית של מלכות הוא בגדר ההטבה לברואה, כי רצה להתאר בתואר מלכות, ישראל, שכל מציאותו לטובת הברואים. אז אין הבדל בין, לכן הגיע למסקנה שאין הבדל בין או לגלות את התארים שלו רחום וחנון, או להיות מלך, כי בעצם... רחום וחנון זה דאגה למי שאתה נותן לו, וגם מלך בישראל זה דאגה לעם. כמו שרצה בתואר חנון ורחום לטובת הנבראים, כך רצה בתואר מלכות לטובת הנבראים. כמו שאמרו חז"ל, כל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא נבטלותו. למה? כי מה זה גדולתו של הקדוש ברוך הוא? שהוא בעצם לא חושב על עצמו, הוא חושב רק להשפיע. אז זה ענווה. גם אם יש לו הכל, גם אם הוא גדול מאוד, אבל מה הצורה שהוא בנוי בה? יש לך עסק עם רב, הרב הזה הוא עצום. או שהוא כל כולו רק שיתנו לו כבוד, או שכל החיים שלו זה רק נתינה. אז גם אם יש לו כבוד גדול ואתה מעריך אותו, אתה רואה שהוא מעצמו ענב מאוד, הוא לא עושה כלום רק בשביל עצמו, הוא עושה רק כדי להשפיע. כי עצם הרצון של תואר מלכות הוא העניבות, או הענבה הגדולה ביותר. עצם זה שאתה מולך בצורה כזאת של ישראל, ואתה מלך, אתה הענב הכי גדול. שזה אבסורד אצל הגויים. הגויים אומרים מלך? אצלנו זה הפוך. מי שגדול יותר במלכות, הוא הכי קטן בעיני עצמו. בגלל שכל כולו רק לעם. כי מעיינו ומחשבתו להטיב לברואה, בבחינת מלך עוזר וסומך. ואין זה כמלכות אומות העולם שתכליתו לפאר ולרומם את המלך. אז אתם מבינים מה קורה בראש השנה? אנחנו ממליכים מלך כזה, בסגנון כזה, בסגנון שהולך לדאוג לכל המציאות התחתונה. לא סתם אנחנו באים כמו אומות העולם, קינג קונג, כן? בראש השנה ומשתחדים, כן, ונותנים לו איזה קורבן. לא. להפך, אני יודע שאתה המלך הכי טוב, למה? אתה דואג באמת לעולם הזה, אתה דואג לנו, לכן אני רוצה להמליך אותך, מלך כזה אני רוצה. אמנם יש לומר בבחינה זו של מלכות, להטיב לברואה, היא הבחינה של שיתף מידת הרחמים, זה השיתוף. כן, לא השיתוף של הזה שלום, של פייסבוק. שיתף מידת הרחמים. אבל מה שאמרו בתחילה ביקש לברוא העולם במידת הדין, היינו הרצון של תואר מלכות שכל הברואים משבחים ומפארים אותו, כמו שכתוב נוסח הברכה, מלך מהולל בתשבחות.
כלומר, יש בתוכן הפנימי, לא ביטלנו את הכבוד של המלך. זה מלך מעולל בתשבחות. זה מידת הדין, זאת האמת האבסולוטית, כי הכל שלו. אנחנו בכלל לא נמצאים. אבל בגלל שבשביל הקיום, לא הבריאה, הקיום צריך את מידת הרחמים, אז אנחנו רוצים את המלך הזה שגם דואג לקיום הזה. כלומר, אני מסכם במילים פשוטות. לא בגלל שאנחנו ממליכים אותו לטובתנו, אנחנו שוכחים שהוא המלך הגדול, הגיבור והנורא. בסדר? והיינו, שתחילה נברא העולם לתכלית קבלת תואר מלכות, שהוא בחינת מקבל כביכול, מתרומם ומתנשא על כל הברואים. כי זאת האמת. מה, אתה רוצה להגיד לי שיש קיום לדבר אחר מאשר הוא בעצמו? אין. אין עוד מלבדו, נכון? אבל במציאות שלנו, בקיום של העולם, זאת מילת המפתח, בקיום יש שיתוף של מידת הרחמים. כמו דעית במדרש משלי פרשיות, וכי לא זהו הדרי, זהו גדולתי, זה הדר יופי שבני אדם מכירים את כבודי. וזה נקרא מידת הדין, כלומר לא לשכוח את מידת הדין, שהקדוש ברוך הוא בעצם הוא המלך הבלעדי, אין מלך אחר. שהרי כל הברואים נבראו רק לשמש את קונם ולהגדילו ולפערו, כמו שמצאינו במלאכי השלם, שמשבחים ומפארים אותו בכל הדר גדולתו שהם מכירים אותו. דרך אגב, אדם הראשון לפני החטא, היו משתחווים לפניו, מלאכי השלם. כמו שיהיה, תעתיד לבוא. באותן שעות שעדיין לא חטא. ואנחנו הולכים לחזור לשם. רצו לומר לפניהם שאלה. נכון. שאלה, אם בעצם כשאומרים שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם במידת הדין, זאת אומרת שברצון הבסיסי שלו הוא רצה שהמוחים יגיעו ישירות למלכות. בא ושיתף את מידת הרחמים, זה הביא זכר. נכון. זאת אומרת שבעצם, בסופו של דבר, האמת האבסולוטית זה הקיצור דרך הזה. זה הישיר. אבל העולם לא יכול להתקיים. עוד פעם, מילת המפתח קיום. יש הבדל בין הבריאה, בין האידאה האבסולוטית, לבין המציאות, הגילוי של הדברים. כלומר, לאן העולם הולך? לכן מי בעצם יהפוך להיות יותר ויותר דומיננטי בעולם בעתיד? בצד הנשי. בגלל זה הוא הופך להיות נשי יותר ויותר, גם הגברי הופך להיות נשי. זה כבר תופעת מריקון. טוב, אבל ראה הקדוש ברוך הוא כי העולם בכללותו לא יתקיים, ואם כן מידת הדין פוגעת באלו שאין מנמיכים אותו מבחינה זאת, אז הוא לא רוצה לפקוע. שיתף מידת הרחמים, דיינו הרצון לקבל תואר מלכות מבחינת מלך ישראל, שכל מציאות המלוכה היא בזה שהוא דואג לטובת הברואים שהם עבדם. זה נקרא שיתף מידת הרחמים. כלומר, אני חוזר במילים פשוטות, האבסולוטי זה לפאר אותו כי הוא המלך. בקיום אתה צריך לחיות, נכון? אז אתה בוחר לעצמך גם כן מנגנון שונה של מלכות, שהמלך הזה דואג לכל הברואים. הוא מתקיים בזה גופה שהוא מרחם עליהם ודואג עבורם, התואר הוא בחינת המלוכה. לכן יש גם אינטרס לאומי להמליך את הקדוש ברוך הוא בראש השנה. ולפי זה אין סתירה בשני העניינים. שני התכליות, כן, או תכליתות, הבריאה להיקרא מלך, אותו דבר. האחת מצד עבודת הצדיקים שעובדים אותו, בבחינת מלך מעולל בתשבחות. לא אכפת לי מה הוא נותן לי, אני לא עובד אותו בגלל מה שהוא נותן לי, אלא בגלל שהוא המלך. והשנייה מצד אלו שאינם במדרגה הזאת, שהם לא הגיעו למדרגה הזאת והם צריכים לחיות בעולם הזה, אנשים פשוטים, בזה שמאמינים במלכותו מבקשים חסדיו. אז מתקיים התכלית של מלך עוזר ומושיע ומגן. כמו שנאמר, הנה עין השם אל ירעב למייחלים לחסדו. כלומר, מה אנחנו מחכים, מצפים, מייחלים מהקדוש ברוך הוא? חסדים כל הזמן. חסדים, רק תתגלה עלינו בחסדים, תתגלה עלינו בחסדים. זה לא אומר שאני לא מכיר בך כמלך, אבל מה שמעניין אותי, בגלל שהרמה שלי נמוכה, זה מלך עוזר ומושיע. הוא מגן. בסדר, לגיטימי.
אבל אתה צריך להיות גם מתלמידי החכמים שממליכים אותו בשבילו ולא בשבילנו. מה ההבחנה בין גאולה לישועה? מה? מה ההבחנה בין גאולה לישועה? לכן יראיו היינו הצדיקים שממליכים ומפארים אותו וניזונים בדין. ולכן מה אומרים הצדיקים הגדולים? מה הם רוצים? איזו מידה בעולם? מידת הדין. רבי עקיבא. שמיים. מה הוא רצה? מידת הדין. הוא לא רצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו חסדים. ניסים. כל ימיו חיכה. כל ימיו הוא חיכה לדבר הזה, לעבוד את השם במידת הדין. ולכן כשסרקו את בשרו, הוא אמר, כל ימי הגעתי לבחינה הזאת של אחד, יצאה נשמתו באחד. מה זה אחד? אני עובד רק את ה... בגלל משהו, לא בשבילי. ביום הכיפורים זה... כן, אני חוזר למדרגה. גם משה רבנו לא היה במדרגה הזאת. כי משה רבנו הוא במידת ה... חסד כבר. כשהוא מופיע בעולם, זה לא דינים, זה חסד. הוא בא מהטוב, אתה רואה אותו כי טוב הוא. וכשהוא לא מבין, כשהוא נכנס לשיעור של רבי עקיבא באותו מדרש, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? חזור לאחוריך. כלומר, אתה חייב לחזור למידה הראשונית של מידת הדין כדי להבין את זה. אתה נולדת כבר בטוב. לכן הוא לא תופס את מה שאומר רבי עקיבא. אז ככה עליי במחשבה לפניי. לפניי, במידת הדין. במידת הדין. בדיוק. זה העניין, ככה עליי במחשבה, שתוק. נפל להסיבון, אני לא הבנתי כלום, אבל נפל. כן, שתוק, ככה עליי במחשבה לפניי, לפני שהיה שיתוף. שתוק. והמייחלים לחסדו הם אלה שמאמינים במלכותו ובחסדיו. מלכותו. ולכן, מצינו כי הקדוש ברוך הוא נקרא מלך גואל ומושיע ונקרא מלך מהולל בתשבחות שניהם, שזה מורה על שתי הבחינות של המלכות. ויש לומר דאלו הם שתי הבחינות של המלכות, מלכות הנוקבה דזירנפין ומלכות זירנפין עצמו. הנה, אמרנו שיש גם פה וגם פה שתי בחינות. אז איפה המלך האמיתי? אין מלך האמיתי, תלוי איך אתה מסתכל עליו. מלכות של הנוקבה היא בחינת מקבל עניינו בעת דורמית הדזירן פינשים מתלבשים המוחים העליונים מאבא ואמא בנוקבה. אתם איתי, נכון? כן, ברור. עניינו שמתעורר רצון המלכות כמו שביקש לברוא עולם במידת הדין. זאת אומרת, אם היינו מקבלים ישירות במלכות, זה הסגנון של מידת הדין, אבסולוטי, שהאורות העליונים מתלבשים בלבוש המלכות שהיא נוקבה, רצון לקבל ממלכה מהברואים. כלומר, אם אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא בצורה של מלכות, זה בעצם, אתה עובד את השם רק בשביל המלכות שלו. כי המלכות שלך היא. זה שלב אחד. כלומר, אני לא דואג עכשיו מה תיתן לי. ולכן הוא אז מידת הדין. כיוון שדנים כל אחד מבני המלוכה, מה אתה פועל בשביל המלך, כדי לעבוד את המלך. מה פעל בעבר ולמה הוא ראוי לעתיד לבחינה הזו. דמי שמרד קודם במלך ולא עבדו ואינו מתחרד באמת, או מי שפגע מבחינת מציאותו, כמו אלו שיש להם רוב אבונות ואין עושים תשובה, נידונים למיטה. כלומר, אם אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא רק בבחינה הזאת, אז הקדוש ברוך הוא שופט כל אחד לפי האמת האבסולוטית. יקוב הדין את ההר. וואי וואי. כולם אשמים את זה. יפה. לא עבדת את השם ככה, למה לא עשית ככה? אתה צריך לעבוד אותו, אין פה בדיחות. ורק צדיקים גמורים שמגיעים למדרגה הזאת, שהם עובדים את השם בשביל זה, במידת הדין. אז מה קורה להם? נכתבים לאלתר לחיים. כלומר, כי רק הם מצליחים לעבור את זה. כי הם עובדים את זה ככה. הם עובדים את השם בצורה כזאת, לכן הם מיד כותבים אותם. נכתבים ונחתמים. ולכן הוא דין הקשיא. זה דין קשה, אבל צריך מי ש... לכן מה כתוב? שצדיקים הקדוש ברוך הוא מדקדק איתם כחוט השערה. אז למה? כי הם רוצים את זה. זה האידאל. זה האידאל. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הם חוזרים לעץ החיים, לתחילה של זיער האדם. בדיוק. הם לא היו שום בחינה של פרטים. נכון, אין שום דבר, אין שום עולם הזה, אין שום כלום. אנחנו עובדים אותך, זהו, אתה המלך. נגמר הסיפור, לא יודע מה. בגלל זה הם גם מהלכתם לאלתר, אנחנו לא צריכים דין. נכון, כי אין זמן בכלל. רחמים זה זמן, אצלם זה מיד. כי במידת הדין אין זמן.
ולזה באו מלכויות זיכרונות ושופרות לעורר בחינת הזעיר האנפין. אנחנו לא מסוגלים בעולם שלנו, חוץ מכמה צדיקים בודדים, להיות במדרגה הזאת. אז אם היינו חז ושלום נידונים בראש השנה במלכות שהיא מהמלכות, החלט, עלינה. אז מה עושים בראש השנה? אנחנו ממליכים את המלך הזה, בבחינה הזאת, בלי לשכוח את זאת. לכן זה מה שאנחנו עושים בזיכרונות זכר, שופרות להשפיע עליו מוחים שהתעורר הוא. שופר גם. נכון? ומלכויות שלו, בבחינת זה אנפין, והיינו לעורר הרצון העליון של שיתף מידת הרחמים. זה מה שאנחנו מבקשים. להתאר בתואר מלכות בבחינת המשפיע לכל המציאות. אנחנו מבקשים זמן? מה? אנחנו בעצם מבקשים רחמים. אנחנו מבקשים רחמים, מבקשים חסדים, מבקשים שבעצם הוא ייתן לנו זמן להשתנות לטובה, אבל שבינתיים הוא יהיה מלך שדואג לעם שלו. אז אנחנו עדיין ילדים בכללית? כן, בגדול כן. אז לטובת בני המלוכה, ולכן נקרא בחינת זעיר אנפין, הוא המלך. אז לא ידעתי, ראש השנה זה יותר הדבן של המלכות הזאת או הזאת? זאת. זאת. אנחנו מבקשים את זאת, זה מתחיל ככה. זאת אומרת, לא כזה שדואג לנו, אלא שהוא. לא, להפך. זה מתחיל בדואגים רק לו, עד הדורמיטה, ואז כשתוקעים בשופר, אנחנו רוצים לעבור למלך בסגנון אחר שדואג לנו. בסדר? כלומר, עד כי אתה שופר, אנחנו ברעדה, למה? כי זה רק בשבילו, זה רק בשבילו, זה מידת הדין. אז זה מתחילת החג ועד הבוקר? עד הבוקר. זה שלו. כשתוקעים השופר, אנחנו בעצם משנים את סגנון המלכות למלכות שדואגת לטובת העולם הזה. בסדר? זה ברור? זה ברור. אוקיי. זה העניין הזה של לאחור לאחור, נסירה. זה בדיוק. זה כל מה שאמרנו בסגנון קבלי, אחור ופנים. עכשיו אנחנו מסבירים את זה. יום לפי השעות. בסדר. כי הוא בחינת המשפיע, והיינו מלכות בחינת השפעה, כמו מלך ישראל, היינו מלכויות שתמליכון יעליכם, זיכרונות שיעלה זיכרונכם, שלכם, לפניי. כלומר, תמליכוני עליכם. תשימו לב למילים עכשיו. מה זה תמליכוני עליכם? שהדאגה שלי היא בשבילכם. ומה זה שיעלה זיכרונכם לפניי? שאני זוכר אתכם. כלומר, הכל כלפי העם, כלפי למטה. לטובה. והכוונה מלכויות מבחינת הזכר. לכן אנחנו רוצים מלך זכר ולא מלך נקבה. בסדר? אם הייתה אצלנו מלכה נקבה, היינו משרפים. המלך הזכר הוא בעצם שיתוף החכמים, שבזה יעלה זיכרון לטובה ולהיות, כן? לכן אמרו בגמרא שראש השנה אין מזכירים מלכויות של פורענות. למה? כי אם זה היה נקבה, זה היה מלכויות של פורענות, חס ושלום. אנחנו מזכירים רק מלכות של זכר, ואז ממתקים הדינים בהמשכת החסדים. אתמול היה דיון למה אין בבתי משפט דיינות. אז היו, היה שם בלגן שלם, למה ממנים דיינים, זכרים ולא דיינות. אז ראיתי רק את הטוענת הדיינית איך היא מדברת, אמרתי, מזל שהיא לא שם. יש תוכניות עכשיו של דיינות. נכון, נכון, אבל זה לא דיינות, אין להם, אסור להם לעסוק בדברים של דיני משפחות, דברים כאלה, רק בכמה חלקים. והן חזקות חבל על הזמן, וקשות הרבה יותר מגבר, כן. דרך אגב, עדיף שתעצר על ידי שוטר גבר מאשר שוטרת. עדיף שלא יהיה גם זה וגם זה. אל תנדבי. זאת אומרת שהיא יותר חובה. אריתראית. שעשה לי כרצונו. לכן היא אומרת שעשה לי כרצונו, כי היא קרובה לאמת האבסולוטית. היא לא סובלת שום שקרים, שום עיבותים. זה דין. אז לא כדאי לאנשים לבקש שיהיו דיינות, שיהיו רק דיינים. לביא את זה לא כדאי. לכן, תלוי, כן, בדיוק, למי אתה מתכוון. לכן להיטיב עם בני המלוכה ולראות מי יוכל להיות נמנה בין בני המלוכה מבחינת מלכות. שזה כבר דינה רפיה. רבותיי, אתם יכולים לעצום את העיניים שנייה? כן, זה ירד. ירד לכם? כבר מזמן. באמת? בארבע ורבע.
ירד לכם? כן, כן. טוב, ברוך השם. מה זה אומר? שזה עובד. מה זה אומר? זה אומר שבאמצע השיעור היה טיפול. היה טיפול. כשאנחנו אפילו לא מבינים איך לדבר עליו, נכון? לא נגענו בכם, לא נגעתי בכם, לא אמרתי, רק דיבורים. אתם מבינים איך אפשר לרפא? זאת אומרת שיש כאן מנגנון מאוד מאוד חשוב, רבותיי. החש בראש השנה, אז בראש השנה, אז צריך לדעת שהדבר הזה בעזרת השם עובד, והאמת שזה היה איזה מין ניסוי קטן, כדי לראות הלאה, כי יש תוכניות באוויר, אז רציתי לעשות ניסוי כזה. טוב. הוא המעבדה שלך. כן. בקטן. אכברים. וזה יהיה רנפין של בית המקדש, נכון? זה היה התכונה שלו, של הרפואה. כן, כן. ברוך השם. אז הכל מבחינת... מבחינה עליונה. אשריך. כי על ידי אמונה, כי הכל מידה ואנו עבדה, ממילא מתקיים תכלית הבריאה. להתאר בתואר מלכות, להתאים לבואה. ועבדי כל השפעה שבאה מזעירנפין, באה על ידי המלכות, נוקבה. עכשיו, בסופו של דבר, כל דבר שמתגלה בעולם הזה, הוא תמיד עובר דרך נוקבה, נכון? גם אם זה זכר. אבל אז, מבחינת צינור, היא כבר לא מציאות בפני עצמה. היא צינור לזכר, אז זה בסדר. אם האישה היא צינור לזכר, זה בסדר. אם היא עומדת בעצמה, זה כבר בלגן. זה כל הגילוי, הוא הצינור. לא, זהו, גם אני היא הצינור. היא מגלה את הזכר. היא מגלה את הזכר. זה מלכות של הזכר. כלומר, במלכות של הזכר יש נקבה, יש נוקבה. אבל מה הפונקציה שלה? רק לגלות אותו. במלכות של הנקבה, היא לא באה כדי לגלות אותו. היא באה כדי שמידת הדין תפעל. יכול להיות שופטת פשוט מצוינת. מצוינת, אבל היא חותכת הכל, אין כבר עולם. בסדר, אבל אם היא מגלה את הזכר. מה? אם היא מגלה את הזכר. זה משהו אחר, אז היא לא שופטת בכלל, היא רק מעבירה. אז היא כבר העבירה לרחמים. בראש השנה זה מתחיל ככה, ואנחנו על ידי תקיעת שופר הופכים את זה לזה שמעביר לפה. הבנתם את הסיכום או לא? כן, כן. אוקיי, כי אני דואג לזה שיובן טוב. כי פה זה פשוט דברים מאוד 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 פנימיים, עקרוניים, בתוך ראש השנה. לא סתם באוויר, זה שופר, זה אתה יכול ללמוד כל החיים שלך ולא להגיד כלום. זה סוג של בריאת עולם, מה שאתה אומר. זה לא סוג, זו בריאה מחייבת. זה לא בריאה, טוב. דייקנים אתם. לא, הוא כבר התעורר עכשיו, הוא קיבל את המוחים בחזרה. היא כבר פנים בפנים, הוא כבר קיבל את המוחין חזרה אחרי שהיא כבר התנתקה. אנחנו לא דיברנו על כל מה שקורה, כל התהליך, אני פשוט קיצרתי לכם. אבל הוא כבר התעורר, כלומר עכשיו המלכות עוברת דרכו. הוא המלך, ומה היא תעשה? היא רק משמשת את המלכות הזאת, שכל כולה לטובת העולם למטה. ובראש השנה בהתחלה זה מתחיל לא, זה מתחיל מבחינתה היא המלכות של נקבה שכל העולם עובד בשבילה. ולכן העולם במידת הדין. אז השופר הוא בעצם זמן הסוויץ'. כן? לא! אחרי זה כבר חזרת המוחין. בהירות, אם לא, זה אומר שלא העברתי טוב את השיעור. השופר חשוב מאוד. אני לא אומר שלא הבנתי, אמרתי שאני לא העברתי טוב. נוקבה, אבל זה הוא בחינת צינור להעביר השפעה, אבל כל ההנהגה הוא בבחינה של זעירנפין. תבינו טוב, אנחנו רוצים הנהגה של זעירנפין, שהוא מלכות ההטבה, קוראים לזה מלכות של הטבה. ולכן הוויה זה, הווה זה שיתוף מידת הרחמים, זה נקרא שיתוף מידת הרחמים. ויבואר בזה מה שמובא באריזל, כי מלכות נקראת דלה וענייה, נכון? לת לה מגרמה כלום. בעוד שעצם השם מלכות מורה על רוממות ותפארת. אז אתם רואים שיש כאן סתירה. אם אתה אומר מלכות, אז היא מלכות, היא תפארת, דומיננטית. למה אתה אומר שהיא דלה וענייה? אין לה כלום. לכן העניין, כי בעת שהמלכות מקבלת את המוחין שלו על ידי זעירנפין, אז היא לא נקראת, כן, שהיא לת לה מגרמה כלום. להפך, יש לה הכל מעצמה.
כלומר, יש זמנים שהמלכות יש לה הכל מעצמה, כי היא לא צריכה את הגבר, היא לא מקבלת דרכו. אבל העולם אז נידון במידת הדין האבסולוטי. שהרי היא מקבלת מאבא ואימא ישירות, כמו שהזעיר אנפין מקבל מהם. ואף שהיא מקבלת רק סיטרה דבינה, צד שמאל, זה משום שהיא נוקבה, אז היא מקבלת מהצד של אימא שלה, אז זה דאבל דינים. דינים בריבוע. אכן אימת נקראת דלה וענייה, אז מתי באמת היא נקראת דלה וענייה? בעת שהמוחין באים על ידי זעיר אנפין. אוקיי? והיינו שמתעורר הרצון לתואר מלכות משום הטבה לבני המדינה. זה כבר הטבה אחרת, זה מלכות אחרת. לטובת למטה. והמלכות מקבלת הערה מזעיר אנפין, כמו שהירח מקבל מן השמש, שעיקר האור נמצא אצלו, והוא רק נותן הערה לירח כדי להאיר לעולם הזה גם בלילה, נכון? כך המלכות, שהיא המשפעת, אבל לעתיד לבוא מה כתוב? והיה אור הלבנה כאור החמה. זאת אומרת שאנחנו חוזרים למידה של דין של מלכות בשביל המלכות, כלומר אמת אבסולוטית שלא נותנת מקום לשום זיוף. כלומר, ככל שהעולם מתקדם בהיסטוריה, לאן אנחנו הולכים? למידת הדין האבסולוטית. אתם מבינים? הם מבינים. השאלה אם זה שווה. אם הוא עשה את זה, זה שווה. רק זה מפחיד אותנו. זה כן. שווה זה שווה, אבל זה מפחיד. כי אנחנו כבר... יפה. מי ישרוד? מי ישרוד? מי שיהיה באמת האבסולוטית, מי שלא יזייף. זה העניין. מי שלא מפחד. כמו שהיא גודלת להתיר לבוא נמוך, יפה, שכחתי, מזל שהוא פה. כתוב, היה אור הלבנה כאור החמה, אבל כתוב המשך, ואור החמה, שבעתיים. אז למה לא אמרתם? מה זה אומר? שתמיד תהיה מדרגה כזאת שתדאג לטובת העולם, כי הקדוש ברוך הוא לא חפץ להרוג, כי לא חפץ במות המת. כי אם בשובו וחיה. תמיד יהיה בעצם ריבוי ודומיננטיות כזאת, כי העולם לא יוכל להתקיים. לכן, כי המלכות שהיא המשפעת והיא הנהגת המדינה מקבלת תורה מן הזעיר אנפין. אם כן, בחינת המלכות דהיינו הנהגת מלוכה לטובת בני המדינה, ולכן נקראת לט לה מגרמא כלום. כלומר, מתי זה לט לה מגרמא כלום? כשהיא לטובת המדינה. דאף שהיא בחינת המלכות, רבותיי, אני לא יודע אם אתם יודעים, ותמיד אני חוזר על אותם מילים, אבל... אם הייתם מבינים איזו מתנה יש לכם להבין את זה, אתם לא מבינים את זה בכלל. אני צוחק כי זה מצחיק אותי, כי אני יודע כמה אנשים לא מבינים ולומדים את זה שנים. את הדבר הפשוט הזה. לכן, בחינת המלכות שהזעיר אנפין פועל על ידה, אבל היא פועלת בבחינת זעיר אנפין ומקבלת הערה גרדה ממנו שתפעל תעולתו. ואז נקראת לט לה מגרמא כלום. כל מציאותה לטובת הנבראים. וכן יש לבאר בזה קושיית הגרא בספרא דצניעותא בעניין שבירת הכלים שמבואר בעץ חיים שמלכות היא המלך השביעי משבעת המלכים שנשברו והרי מלכות אין לה מעצמה כלום, לט לה מגרמא כלום וכל אורה אינה אלא מהוו קצוות, מהזכר וכיוון שקודם כבר נשברו הוו קצוות, כלומר כל הזכר כבר נשבר איך ייתכן מלוכה במלכות כמו שאין הערת הירח כשאין אור שמש? כלומר, הרי בשבירת הכלים, זה נשבר, כל זה נשבר, אז מה נשאר לה בכלל? על מה אתה מדבר בכלל? לכן מבאר, כי מה שאמרו שם, והראה התבטלת, הכוונה שעל ידי הביטול של זעיר אנפין, ממילא נתבטלה ארה. לא הייתה גם ארץ כבר, זה התבטל, לא הייתה מציאות כזאת של מלכות. אכן בדברי העץ חיים מבואר להדיה, דהייתה מלוכה בנקודה השביעית ובאור ארעית הבטלת יעוין בליקוטי תורה שמבאר כי במלכות לא הייתה שבירה כל כך גדולה אבל על כל פנים מלוכה הייתה וקושייתו צריכה באור איך יכול להיות מלכות למרות שאין שבירה כבר זה נשבר מה המלכות פה? מה זה הסגנון הזה של מלכות? אם אין זה אירנטי מי? לפי המבואר יש לומר, ומה שמלכות נקראת לט לה מגרמא כלום, אין זה משום שבשורשה היא נקודה קטנה ונבנית אחר כך, אלא על ידי הזעיר אנפין או על ידי אבא ואמא מגבילים אותה. מבחינה זו אינה חלוקה מזעיר אנפין, שהמוחים שלו נבנים על ידי אבא ואמא,
וגם בתחילתו הוא בא ומתגדל והולך, ולפעמים שום חוזר לאיבוד. זאת אומרת, יש מדרגות של אמרנו אחות קטנה, גם אצלו, גם הוא קטן בהתחלה, גם הוא נולד לא שלם, אז אנחנו לא מדברים על זה. אלא מה? הביאור זה בעת שהאורות והמוחים מאירים דרך זירנפין למלכות, לא בא על יד אליה, אלא בחינת הערה כמו זיו השמש שמאיר על הירח. אבל אין זה מתן האור לה, לעצמה. כלומר, במלכות שאנחנו מבקשים אחרי תקיעת השופר, זה לא אור שמגיע למלכות דרך זירנפין. הוא רק מעביר דרכה הערה של האור, הוא לא נותן לה את האור. הוא לא אומר לה תשמרי את האור ותעבירי מה שאת רוצה, לא. את בשבילי עכשיו רק זכוכית, שקופה. האור נשאר אצלי ואני מזרים את האור כמו הערה, אבל האור, השור של האור נמצא אצלי, אני לא נותן לך אור. זה מה שאנחנו עושים בתקיעת השופר. האור מגיע ישירות מאבא ואמא לזעיר אנפין, והוא משתמש בה רק כשיקופית, מעבר. לכן האור מגיע אצלנו, אלינו, לעולם הזה מבחינתו, אחרי השופר. לכן נקרא לט לה מגרמה, עיקר האור. כלומר, עכשיו זה דיוק, מה זה לט לה מגרמה? אין לה את עיקר האור. מה יש לה? הערה. היא נגרמת. יפה. כמו כשאני מדליק פנס, אתם רואים את הקרן של הפנס, אבל האור איפה הוא נמצא? בפנס עצמו, הוא לא עזב את הפנס. אבל עם האהבה הזאת אנחנו יכולים לקבל את האור. אבל זה בא שלו, זה שלו, לא שלה. זהירות. זה יכול להתקיים. לכן העולם יכול להתקיים, רק ככה. בסדר? כי אם זה היה אור שהוא נותן לה, מה היא יכולה להגיד לו? לא צריכה אותך עכשיו, לך. עכשיו אני מאירה לעולם. זה לא, זה העולם היה, לא יכול להתקיים. וזה נשאר כל השנה? לאט לאט. זה מה שאנחנו מבקשים. לכן, כשאנחנו אומרים דלה וענייה, זאת התכונה הזאת. אבל בעת שהמוחים באים לה שלא על ידי זעיר אנפין, אנחנו חוזרים, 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 עד שזה ייכנס טוב טוב. לא, אבל זה ברור. אם זה בא עכשיו שלא דרכו, אלא ישירות מלמעלה, כמו בעת הדור מיטה והנסירה, אז לא נקרא דלה וענייה. להפך, היא עשירה מאוד. נכון? יהיה אלוהים. ואורה הוא אור עצמי. אין לה רק הערה של אור, זה אור עצמי, כמו המוחין של זעיר אנפין. לפי זה יש חילוק בין אור הבא למלכות בשעת שבירת הכלים, לבין האור שאחרי התיקון. ובשבירת הכלים, שהייתה נקודה שהם אורות סג, עכשיו אנחנו נכנסים, זה יותר מדי מסובך, אני לא רציתי, אני לא קטעתי לכם, כן, השארתי את השיעור כמו שהוא, ולמדנו אותו ביחד. אז לא ניכנס לזה עכשיו, כי זה ממש יותר מסובך, ולא יהיה לנו זמן, יש לנו רק 5 דקות. אני רוצה לסכם, כי פה זה נכנס בעולם הנקודים, וזה מי שרוצה יקרא את זה אחר כך. סיכום. בראש השנה העולם חוזר למה שהוא היה, בדיוק כמו בבריאת העולם. כלומר, מצב של אחור באחור בין זעיר אנפין למלכות, עד תקיעת השופר. כלומר, מה קורה עד תקיעת השופר? בגלל שהם אחור באחור, אז היא יוצאים ממנו המוחים, הוא נרדם, היא מקבלת ישירות מהעולם הבא אליה, ולכן יש מידת דין חזקה מאוד. אנחנו לא יכולים להתקיים בעולם במידה כזאת. מה אנחנו עושים? הקדוש ברוך הוא נתן לנו פתרון, כלי, שופר. מה קורה כשתוקעים בשופר? עכשיו שאתם יודעים, אתם יכולים לכוון בזה. בזמן תקיעת השופר, אנחנו מחזירים את המוחין לזעיר אנפין, כדי שהאור יעבור דרכו ולא דרכה ישיר. אז מה קורה בכל הלימוד תשובה? זה משהו אחר, זה רק כדי להפוך אותה ממש לזיווג, להעמידה פנים בפנים. ואמרתי מקודם, פעם שעברה, לא הבאת לי את זה, שביום הכיפורים... כן, בסדר. כי ביום הכיפורים אין עדיין זיווג, הזיווג הוא רק בשמיני עצרת. אז כל המהלך הזה הוא מהלך אחד גדול שמתחיל בראש השנה ומסתיים מתי? בשמיני עצרת, לא לחשוב שסיימנו בראש השנה, זה רק ההתחלה. כלומר, מה קורה בעצם סיימנו את ראש השנה? עכשיו אנחנו כבר למחורת ראש השנה, יש צום, נכון?
צום גדליה. מה קורה למשל ביום צום גדליה? ממשיכה נסירה לעשות, יש נסירה, זה לא הסתיים. כי כמה מדרגות צריך לנסר? לא, שש מדרגות, רק התחתות, מהראש זה לא דבוק. ולכן יש מדרגות של נסירה, אפשר לומר תשע, תלוי איך מסתכלים על זה. אחור באחור, רק בגב. הראש כאילו שני ראשים, גוף אחד. ולכן עד שמנסרים את הכל, בערב יום הכיפורים, רק בערב יום הכיפורים, הם הופכים להיות פנים בפנים. אבל אין זיווג עדיין. לכן אסור להזדבק ביום הכיפורים. דרך אגב. בסדר? כי אין זיווג למעלה. ואחרי זה נכנסים לחג הסוכות, זה כבר המשכת החסדים עד שמיני חג עצרת, שבאמת יש זיווג שם. אז כל התהליך הזה, זה תהליך אחד גדול מאוד, וצריך להבין אותו בכללותו, ופה למדנו רק על העניין הזה של הנסירה, של הדורמיטה, קצת, כמה שאפשר, אבל אתם הבנתם שיש הבדל גדול בין מלכות של זכר, לבין מלכות של נקבה, ואנחנו רוצים בראש השנה כדי שהעולם יוכל להתקיים, מלכות של רפאת, וזה תקיעת השופר. שופר זה... בעצם זה איראנטי מתעורר, אבל היא לא שלמה. הנסירה עוד לא שלמה לחלוטין, אבל ההנהגה מתחילה כבר אצלו, או זה עובר דרכו כבר. זה במיקרו ובמקרו. זה גם בראש השנה אומר לא להתחבר. כן, זה מדרגה, נכון, כי זה אין זיווג בכלל. אם ראש השנה זה יום הדין, כן. זה אומר שכיפורים זה חסד? זה רחמים. כלומר, ראש השנה זה... רחמים בדין, ויום הכיפורים זה דין ברחמים. זה עוד שיעור אחר. תודה רבה. חזרת שלנו. ממש תודה רבה. על כל השפע ועל כל האור שאתה נותן לנו, ושתזכה השנה להגדיל את הכלי שלך, שנוכל לקבל עוד יותר שפע. אמן, כן. וכדי שאנחנו נוכל להעביר. עוד שיותר שפע. כדי להעביר. זה הבעיה שלך. כדי להעביר. זה הבעיה שלך, תפסיק להיות קטן. לא, אי אפשר.